אז בסדר, חזרנו, רואות חזרה את המצגת? כן. יופי. אז כמו שאמרנו, היומרה הראשונה שלי היא להציג לכם את עולם הפנסיה בצורה שונה ובצורה ברורה, ושבאמת יש דרך אחרת להבין ולראות את הדברים, ובאמת היומרה היא שלי להציג לכם את הדרך הזאת, שבה אתם תוכלו להבין ולנהל יותר נכון את הפנסיה, בלי להיבהל מכל הדברים שאתם רואות או שומעות בכלי התקשורת או ממשווקים כאלה ואחרים. מאיפה הכל התחיל? אנחנו יכולים ללכת לתהילים, אל תשליכני לעת זקנה, אנחנו יכולים ללכת לשנת 1880, לקנצלר הברזל ביסמרק, שהוא היה הראשון שדיבר על פנסיה, וגם אז אמר פנסיה ב-65 תוחלת החיים הייתה 50, אבל כן, ואצלנו בארץ הכל היה וולונטרי למעשה, עד שנת 2008, עבור השכירים, ובשנת 2008 התחיל חוק פנסיה חובה. אם יהיה זמן נדבר על פוליטיקה של חוק פנסיה חובה גם, ולעצמאים לפני שנתיים גם כן יצא חוק שבא ואומר לעצמאי, בשיטת המקל והגזר, אדוני היקר, אם אתה לא תחסוך, יהיה לך כנס. לצערי, הרבה עצמאים משלמים את הכנס ומעדיפים שלא לחסוך, כשרוב מורי הדרך שאני מכיר בכל אופן, בחרו לפעול בעולם כעצמאים, לא כחברה בע"מ או כשכירים, בצורה כזו או אחרת. נתקדם. אם אנחנו קצת מסתכלים על העולם הפנסיוני, אז אתם רואים שהוא עבר פשוט, זה כמו להגיד שהיה דינוזאורים ברחובות בשנות ה-80, זה מדהים. הכל היה מסובסד, היה ריבית מובטחת לכל התוכניות, לא שאלו את הבן אדם מה הוא רוצה, מה הוא לא רוצה, עשו עבורו את הכל. ואם אתם רואות, לאט לאט לאורך השנים, מדינת ישראל למעשה מנתקת את עצמה מהאחריות על מה שקורה בעולם הפנסיה. בשנת 95 מוקמות קרנות הפנסיה החדשות, שלמעשה לא מבטיחות שום דבר חוץ מאשר להתאמץ, בניגוד לקרנות הוותיקות שהבטיחו זכויות, נדבר על זה. בשנת 2001 מתחילים מקדמי הקצבה בחברות הביטוח להיות יקרות, מקדמים להיות, אנחנו גם נדבר על זה. בשנת 2003 מתחיל להיות מס רווחי הון, ובואו תראו למשל איך נושא כזה של חוק מס רווחי הון בשנת 2003 גם משפיע על כל אחד ואחת מאיתנו. לצורך העניין, מה זה אומר מס רווחי הון? זה התחיל ב-20%, ואם אתן זוכרות את המהפכה החברתית ב-2011, המס עלה ל-25%, הצלחה מסחררת למהפכה החברתית. ומה שהוא אומר למעשה, שאם אתן עושות תוכנית חיסכון בבנק, או קונות מניה כזו או אחרת בבורסה, או קרן נאמנות, או כל אחד עם האג'נדה ההשקעתית שלו, למעשה הריבית שאתן מקבלות, בעולם שהריבית מאוד נמוכה היום, גם ממנה מדינת ישראל תנקה 25% ותשים בצד בתור מס. וזה מ-2003. עכשיו, יש לנו אפיק שהוא פטור מס רווחי הון, שנקרא קרן השתלמות. כולנו מכירים אותו. לצערי, ההשכלה הפנסיונית בציבור היום אומרת, כל 6 שנים קרן ההשתלמות פטורה ממס. למה? מכיוון שחלקנו הגדול, כל 6 שנים לוקח את קרן ההשתלמות, ועושה בה כל מיני דברים טובים, מלהחליף רכב ועד לשפץ מטבח. ומאבד בזה, תשבו טוב על הכיסאות שאתן יושבות עליהן, כ250,000 שקלים לטובת מס. זאת אומרת, מי שמאיתנו בוחר לקחת את גובה התקרה שמותר לי להפקיד לקרן ההשתלמות, שהיא 18,600 בשנה, ושימו לב איך המחוקק הורג את האפיק הזה, מכיוון שהוא לא מאפשר לנו להגדיל את זה, זה כבר 10 שנים תקוע על 18,600. בניגוד לתקרות אחרות שגדלות כל שנה, זו תקרה שהיא קבועה והיא לא גדלה. אם אנחנו לוקחים את הסכום הזה במשך 30 שנה, משאירות אותו בתוך קרן ההשתלמות, לא מושכות קרן ההשתלמות, אתן תגענה למצב של מעל 1,000,000 שקלים בקרן ההשתלמות בגיל פרישה. אותן 1,000,000 שקלים, למעשה, אם אתן מסתכלות בערך על 5%
ריבית שנתית שהקרנות האלה מניבות, אני מדבר כרגע על המסלולים הרגילים, לא על מסלולי השקעה מטורפים, מנייתיים כאלה ואחרים, אנחנו מדברים על כ-50,000 שקלים בשנה. ריבית. אתה מדבר על זה שאחרי 6 שנים להמשיך להפקיד את התקרה השנתית, פשוט לא לחתוך אחרי 6 שנים? בול, מה שאני אומר. שימו לב, זה יהיה החיסכון הכי טוב שלכם, כי מה שקורה, בן אדם שלא עושה את זה, מגיע לגיל הפרישה עם 50,000 שקלים פה, 20,000 שקלים שם, כל מיני חסכונות קטנים שכולם משלמים מס רווחי הון. במקום זה, תרכזו את כל החיסכון במקום אחד, עם דמי ניהול הוגנים, במסלול השקעה טוב, ואז כל ההון היפה הזה, שכאמר, אני אומר, מעל 1,000,000 שקלים, יניב לכם כ-50,000 שקלים לשנה, הכנסה שנתית פטורה ממס. ואם הוא היה בתוכנית אחרת של חיסכון, הייתן משלמות עליו בערך 1,000 שקלים לחודש מס. תחשבו, חסכתם לעצמכם 1,000 שקלים לחודש מס, יצרתם לעצמכם עוד פנסיה פטורה ממס של כ-50,000 שקלים בשנה, ועוד יותר יפה מכל הסיפור הזאת, אז זה גם פנסיה ברת הורשה, כי פנסיה רגילה היא לי לבן זוגי, ונגמרת כששנינו נגמרים. הסכום הזה של קרן ההשתלמות, כל עוד אני בחיים, אני יכול ליהנות מה-50,000 שקלים האלה, ביום העתידי כזה או אחר, אני יכול להשאיר אותו בתור נכס בהורשה, פטור ממס, למי שבא לי. אז אני יודע שזה קשה, אני יודע שזה מעיק, אבל מי שתצליח לא לגעת בקרן ההשתלמות, ולהפקיד את המקסימום, גם אם הרואה חשבון אומר, את יכולה להפקיד רק 5,000, מותר לך להפקיד 18,600 וליהנות מפטור ממס. זאת אומרת, לא תקבלי הטבת מס, כי לא הייתה לך הכנסה מתאימה, אבל יהיה לך פטור ממס על הריבית, לכן כדאי להפקיד את כל ה-18,600 לקרן ההשתלמות, ולשכוח מהכסף הזה עד גיל פרישה. אז הנה תראו... אני יכולה לשאול שאלה? זה באתי לשאול. אוקיי, 2 שאלות, בעצם שאלה אחת. מה זה דמי ניהול הוגנים, ומה זה תשואה שווה? כי אני מרגישה שיש המון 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 ספקים של זה, ובעצם אני מרגישה שמאוד קשה לי להשוות ולדעת מה הם דמי ניהול הוגנים, ואיך לעשות משא ומתן, ולאיזה תשואה אני רוצה לצפות, או איך לבחור בית השקעות הכי טוב שיעשה את הקרן השתלמות עבורי. מבטיח להגיע לזה תוך כדי ההרצאה, יש לזה פינה מאוד חזקה, ואני לא מתחמק בשום שאלה. אז רמי, אני יכולה לשאול גם שאלה קשורה? אם זה לא נוח תוך כדי, אז אני יכולה לחכות לאחר כך. לא, בכיף. אוקיי. פשוט זה נושא מהותי, הנושא שעולה הוא נושא מהותי, ואני מתייחס אליו בצורה מסודרת תוך כדי ההרצאה. פשוט העדפה לא לפגוע, לא לגעת בקרן השתלמות היא ברורה לחלוטין. השאלה אם אני מגיעה למצב שבו אני צריכה את הכסף, שזה לרוב רכישה של דירה, האם כל כך משתלם לי להשאיר את הכסף שעדיף לי משכנתה או הלוואה על הסכום מאשר להוציא אותו? מיכל, נכון? נכון. אני לא יודע מי מכן יצא ללכת לבנק לקבל הלוואה פעם. אבל הבנקים, כשאני בא לקבל הלוואה, הם לוקחים כמה שבא להם. יכול להיות פריים פלוס 2 אפילו, פריים פלוס 3, שזה מדובר על משהו כמו 3-4% לשנה הריבית. לקחתי 100,000 שקלים, כל שנה הריבית שלי היא 4,000 שקלים. אתן יודעות איזה ריבית הן יכולות לקבל בתור הלוואה מקרן ההשתלמות שלכם? פריים מינוס חצי, 1.2% ריבית סך הכל. זאת אומרת, הוא נותן לי בערך 5% לשנה, אבל הוא לוקח לי 1.2%, אז גם אם אני צריך הלוואה, קרן נזילה, עברו 6 שנים, אני אוכל לקבל אותה בריבית שהיא ריבית מאוד מאוד נמוכה, על 80% מערך הפדיון שלי. למעשה גם... עדיף לי הלוואה על הסכום בקרן מאשר את הקרן עצמה. חד משמעית. גם אם לא תעשי כלום, העודף ריבית שתקבלי, על המינוס ריבית שאת משלמת להם, זה כבר כדאי לך, בלונגרן. לא הבנתי. סליחה, אני לא כל כך מבינה בסיפור הזה של הפריימים. הם נותנים לך, נניח שיש לך 100,000 שקלים בקרן ההשתלמות. אופציה אחת למשוך את ה-100,000 שקלים. אופציה שנייה, לקחת הלוואה ל-100,000 שקלים. עכשיו,
נניח כשאני לוקח את ההלוואה ל-100,000 שקלים, אני משלם להם ריבית כל שנה 1,200 שקלים. אם אני לא מחזיר, יש אפשרות שנקראת הלוואת בולט, שאני בינתיים לא מחזיר. אז אני משלם להם ריבית של 1,200 שקלים בשנה. מצד שני, מה אני מרוויח בממוצע רב שנתי? 5,000 שקלים. זאת אומרת, אני משלם 1,200 ואני מקבל 5,000. אז אין לי שום אינטרס למשוך את הכסף. כמה שאני יכול לשמר את זה, בייחוד כשהם מאפשרים לי לקבל הלוואות בתנאים מאוד מאוד אטרקטיביים היום. לכן אני אומר, קרן ההשתלמות זה נכס, מדינת ישראל נורא שמחה כשאנחנו פודים אותו, אבל מי שתצליח לא למשוך את קרן ההשתלמות, עד גיל פרישה מייצרת לעצמה הכנסה חודשית פטורה ממס בתנאים מאוד מאוד טובים. ולכן זה מאוד כדאי. כשאנחנו מתקדמים בזמן, אנחנו מגיעים לינואר 2004, שאז באמת נפתחו גם מסלולי השקעה, עד אז לא שאלו אותי איפה אני רוצה להשקיע. דרך אגב, גם רובנו נכון להיום הולכים לאפיקי ברירת מחדל. מדינת ישראל אלופת העולם באפיקי ברירת מחדל, כל מה שאנחנו מחליטים שלא להחליט, פשוט בנו אפיק שמתאים להחלטה הזאת. בשנת 2005 נכנסה ועדת בכר, ומה שהיא עשתה, היא גרמה לבנקים למכור את כל התוכניות. זאת אומרת, אם בעבר היה לי עוצמה, או גדיש, או כנרת, או תמר, מי שזוכר, קופות הגמל שלי ותוכניות החיסכון שלי, הפנסיוניות, נועלו בבנקים. ואז אמרו לבנקים, אנחנו לא סומכים עליכם, תמכרו את זה. הרי פעם לא היה אלטשולר שחם וילין לפידות ומיטב דש, למה? מכיוון שהכל היה בבנקים. ברגע שהם נמכרו מהבנקים, אז נוצרו כל הקופות החדשות האלה. והבנקים בתמורה קיבלו רישיון, לצורך העניין אני מחזיק ברישיון יועץ פנסיוני, שמחייב אותי להיות אובייקטיבי, לתת ייעוץ מקצועי ללקוח. הבנק מחזיק באותו רישיון, אבל מותר לו לקבל עמלה. אז מבחינתי בכל אופן, ברגע שהבנק הוא מקבל עמלה, אם אני אחתום לו, הוא יקבל 0.25% מהחיסכון הפנסיוני שלי, אז הוא מאבד את האובייקטיביות שלו, למרות שמבחינת המחוקק, מכיוון שהעמלה היא עמלה אחידה, אז דרך אגב, מי שמעוניינת, אנחנו כבר ב-22 איש על הקו. ועדת בכר, כאמור, נתנה לבנקים אפשרות להתפרנס גם מהחיסכון הפנסיוני, ומכמה העניין, אני יכול לחתום לבנק, זה בסדר, אבל רק לדעת שהוא מקבל על זה 0.25% מהחיסכון הפנסיוני. בשנת 2008 יצא חוק פנסיה חובה לשכירים, כל שכיר מחויבים לחסוך לו לפנסיה, וב-2017 יצא חוק דומה לעצמאים, ואנחנו נרחיב עליהם. רמי, יש לי שאלה, או שתדבר על זה אחר כך. כן. שומע אותי? כן. עכשיו הזכרתי שבאמת לפני 1,000,000 שנה, באחת מהעבודות הראשונות, אז הכריחו אותי לפתוח קופת גמל גדיש במקרה, באמת בבנק שלי, אז היום היא בבעלות פרטית? תראי, אז זה לא נעים להגיד, אבל זה אומר שאת כבר בשנת 2008 היית בשוק העבודה. כן. הרבה לפני. סתם בדיחה פרטית, אבל כן, גדיש שלך שנפתח, היום מנוהל בפסגות, כי פסגות קנו את גדיש מבנק הפועלים, והיום זה מנוהל, נכון, בבית השקעות חדש. אוקיי, בסדר. והם אבל כן אובייקטיביים לכאורה. מי? זה כבר לא... תראי, הם היום, מה הבעיה? ברגע שאין לך קשר עם החיסכון הפנסיוני שלך, ואת לא מטפחת אותו, אז מה שקורה עם הגופים המנהלים, הם אוטומטית מעלים לך את דמי הניהול למקסימום מותר, אפרופו השאלה הקודמת. אנחנו תכף נגיע לעניין של איך להתנהל בעולם הזה, אבל שוב, אם אני מפסיק את הקשר שלי עם החיסכון הפנסיוני, אז באופן אוטומטי מה שעושים, מעלים לי את דמי הניהול שלי. אז זה למה... ואז הקרן קטנה, אוקיי. נכון, נכון. עכשיו, משרד האוצר... כן. אם אפשר כזה מבט על, כשאני רוצה לעשות ביטוח או פנסיה, ואני פונה לאיש או אישה שמתעסקים בזה, אז איך אני יכולה לדעת שהם אובייקטיביים, או מה התועלות? אנחנו מגיעים לזה, הנה, אנחנו מגיעים לזה. אוקיי, בסדר. כי יש מעין תחושה של כזה אימון, לא בכלל. אנחנו כרגע בונים איזשהו בסיס ידע משותף, ומשם אנחנו מתקדמים. בסדר, זהו, תודה. משרד האוצר לא הסתיר את האג'נדה שלו לאורך השנים, הוא רוצה לא להיות בעסק,
הוא לא רוצה שהמעסיקים יהיו בעסק, הוא רוצה שהמוצר הפנסיוני יהיה אחיד ככל הניתן, על מנת שיהיה יותר קל להשוות בין המוצרים השונים. הוא העביר לאדם הפרטי את כל ההחלטה, ואף אחד לא יחליט בשבילו. והבעיה היא שזו חקיקה של טלאי על טלאי, שמנוצלת הרבה פעמים על ידי גורמים כאלה אחרים, לתת לנו את המוצר שהוא לא המוצר המיטבי עבורנו. הוא היה יועץ פנסיוני, ואז הוא החליט שזה לא פייר להיות מטעם, הוא פתח חברה שנותנת ייעוץ נטו. כן. אז עכשיו אנחנו... בעסק היה פעם פשוט. גדל לנו הרצאה להבין מה זה הפנסיה, מה צריך לעשות וכל זה. אני לא סגרתי את המיקרופונים, שיהיה לנו יותר קל לדבר, אז חבר'ה, רק קחו את זה בחשבון. העסק פעם היה פשוט, וכל התוכניות שאתם תראינה, באו לתת מענה ל3 סכנות בחיים. פעם אחת מקרה מוות מוקדם, חיים קצרים, אז אמנם הצטערו עלינו, מי שאוהב אותנו, אבל גם היו רגילים לאיזשהם הכנסות שהיינו מביאים. אז ברגע שאני לא קיים, אין את ההכנסות האלה. אז אם זה ביטוח חיים למקרה מוות, בחברת ביטוח, או קצבת שאירים בקרן פנסיה, נותן מענה לסיכון הזה. אובדן כושר עבודה, או חיים לא יצרניים, בן אדם לא מסוגל לעבוד מבחינה בריאותית, אני צריך שמישהו אחר ייתן לי את המשכורת, שהייתי רגיל להרוויח אותה. וחיסכון, זאת אומרת, יגיע גיל שאני ארצה לעבוד כי אני רוצה, לא כי אני צריך. ובהקשר הזה מאוד חשוב ליצור את אותה רזרבה כספית, שתאפשר לי לחסוך את זה, ואלה 4 המוצרים שאתם רואים שמאפשרות לכם לעשות את זה. יש לנו את קופות הגמל, לפני 2008 ואחרי 2008, אחת הצרות הייתה לפני 2008 שאפשרו לי להפקיד בקופת גמל, ואחרי 15 שנה למשוך את הכסף בפטור ממס. בגלל זה אתם תראינה שרוב העצמאים היום יוצאים לפנסיה רק עם ביטוח לאומי, כי אף אחד לא הכריח אותן לחסוך. מ-2008 כל החיסכון הוא למטרת קצבה בלבד. קרן פנסיה, יש לי את הישנות לפני 95, שהבטיחו לי זכויות, ואת החדשות אחרי 95, ואנחנו נעמיק בהן קצת. ביטוחי מנהלים גם נרחיב בעניין המוצר הזה, וקרן השתלמות, שזה המקום האחרון שעדיין נותן לי את הפטור ממס, ולכן הדגשתי את החשיבות לא לפגוע באפיק הזה. קרנות הפנסיה הישנות, מה שנקרא defined benefits. יכולה לפתוח את המיקרופון, כן, אנחנו לא מצליחות לשמוע. אושרית, תסגרי את המיקרופון. בעולם הישן היו לי קרנות פנסיה מסוג defined benefits. הם הבטיחו לי זכויות, 2% לכל שנה. היום בעולם החדש הם נקראו defined contribution. מה הכוונה? אני יודע מה אני משלם. מה אני מקבל בסוף? בואו נראה. אז בקרנות האלה כמה כללי אצבע, ברגע שיש לכם צבירה מעל 250,000 שקלים, חשוב לחשב מסלול מחדש מבחינת דמי ניהול. דמי ניהול מרביים שמותר להם לגבות הם 6% מהפרמיה השוטפת, ו0.5% מהצבירה הכספית. אנחנו תכף נראה איך אנחנו יכולים להוזיל את דמי הניהול האלה, אבל כשאני מגיע לצבירה של מעל 250,000, כדאי לי לשים יותר דגש על הדמי ניהול מהצבירה, מאשר מהשוטף. התאמת כיסוי ביטוחי לצרכים. אני יכול לעשות מסלול כיסוי לרווק, לנשוי, לגרוש, לכל מיני מצבי חיים, ובהתאם כיסוי הביטוחי מתאים יותר לצורך שלי. וכמובן גם מסלול השקעה, שהוא לא פחות חשוב, וגם על זה אנחנו נדבר. כשאתם תשמענה שבאים ואומרים לכם למה ביטוחי מנהלים טובים, או מה היתרון בביטוחי המנהלים, אתם יכולות להסתכל פה על מה שנקרא מקדם הקצבה. אם רכשתי פוליסת ביטוח בשנים עברו, חברות הביטוח נהגו אומנם לגבות דמי ניהול גבוהים יותר, אבל גם להבטיח לי מקדם קצבה. למשל, גבר שחסך בפוליסה שהתחילה עד 89, מספיק לו 144,000 שקלים תמורת 1,000 שקלים פנסיה. אישה עלה לה 155, למה? יש לה תוחלת חיים גבוהה יותר. שימו לב שאישה שהתחילה לחסוך בשנות ה-80, מספיק לה 1.5 מיליון שקלים תמורת 10,000 שקלים פנסיה. אישה שהתחילה לחסוך את הפנסיה הזאת אחרי שנת 2001, היא כבר צריכה מעל 2 מיליון שקלים. היא צריכה עוד 500,000 שקלים לחסוך בשביל אותה פנסיה, בגלל העלייה בתוחלת חיים, שגרמה לחברות הביטוח להעלות את מקדמי הקצבה.
פה אתן יכולות לראות את עלות הקצבה בקרנות פנסיה. היא עדיין זולה יותר מאשר חברות הביטוח, אבל היא לא מובטחת. בחברת הביטוח היא מובטחת בחוזה, וקרן הפנסיה היא אומרת, כשתגיעי לגיל הפרישה, נראה מה תוחלת החיים, ולפי זה נוכל לקבוע את מקדם הקצבה שלך. האם עדיף לי ביטוח מנהלים או קרן פנסיה? קודם כל, תלוי מתי היא נפתחה. אם התוכנית נפתחה אחרי שנת 2001, כבר אין לה איזשהו מקדם ממש ממש היסטרי, כמו אם אנחנו רואים פוליסה שנפתחה לפני 2001. בנוסף, אנחנו נצטרך לבדוק את דמי הניהול. אבל זה שקף שנועד להבהיר מה היתרונות שיש בביטוחי המנהלים, או יותר נכון, שהיו בביטוחי המנהלים הישנים. רמי, זה 2001, ראשון 2001, או... יולי 2001. אוקיי, תודה. ראשון ליולי. כשאנחנו מסתכלים על רובדי הביטחון הסוציאלי של כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו רואים את רובד ביטוח לאומי, שבמקרה האופטימי שאנחנו מגיעים לגיל פרישה, גיל 62 אישה, 67 גבר, בינתיים נראה מה יהיה עם זה. דרך אגב, בגיל 62 אישה יש מבחן הכנסה. אם אני מרוויחה יותר מ-6,600 שקלים, מקזזים לי מקצבת הזקנה שמחויבים לשלם לי, מעל 11,500 שקלים לא ישלמו לי בכלל. זה משהו כמו 2,300 שקלים במקסימום קצבת זקנה בגיל 62. הרובד השני זה אותה קופת גמל או קרן פנסיה או קרן, אין איזשהו חיסכון פנסיוני נוסף שאני עשיתי, ויש לנו גם רובד אישי וולונטרי שנדבר עליו מעבר לזה. מה זה אומר? אני מכיסי מוציא כספים. עכשיו, כל הרעיון הוא שבכל הרבדים האלה, אתם תקנו כיסויים לפי צרכים שלכם, ולא לפי צרכים של משווק, זריז כזה או אחר. תחשבו, נניח אתן נוסעות ברכב, פתאום מתקשרת אליכם, Lady AIG, יש כזה מוצר, ואתם גומרות את הנסיעה, פתאום עם 60 שקלים לחודש הוראת קבע, ביטוח תאונות אישיות. אתם צריכות את המוצר הזה? ניהלתם ניתוח צרכים? בדקתם שזה מוצר שהוא נדרש לכם? לפי מדינת ישראל יש משהו כמו 8 מיליארד שקלים בשנה, פרמיה על כיסויים מיותרים שאנחנו קונים לעצמנו. אז כל הרעיון שאנחנו נקנה כיסוי לפי צרכים שלי, ולא של משווק, יש פה מאמר של אלון עידן מעיתון הארץ, איך הוא מציג את זה, שמתקשרים אליו, רק בגלל שאתה כזה נחמד, ושיש לך הוראת קבע שעובדת, אנחנו מאפשרים לך לקנות אצלנו עוד מוצר ביטוחי. הרבה פעמים כשאני מגיע לבן אדם, אני מסתכל, אני רואה סדרה. זאת אומרת, כל דצמבר התקשרו אליו, עשו לו עוד ביטוח, יש לו 6 פוליסות תאונות אישיות. אז לקנות לפי צרכים שלכם ולא לפי של המשווק, אנחנו נסביר איך עושים את זה, אבל חשוב לי מאוד להדגיש את זה, כי הרבה פעמים אני רואה אנשים, בייחוד אנשים שהם יותר רחוקות מהתחום, שקונות לפי כמה שלוחצים עליהם יותר. זאת אומרת, כמה שהוא היה נודניק יותר, ככה קניתי יותר. אז לא, אתן תקננה לפי צרכים שלכם, ולא של מישהו אחר. פה עלתה שאלה מקודם, ואתם רואות את התשובה. זה העולם של אלה שיכולים לעשות לנו בלגן בתוכניות. מצד אחד, יש לי סוכן ביטוח פנסיוני, אז יכול להיות סוכן ביטוח שעושה לי גם ביטוח רכב, דירה, אחריות מקצועית, הכל. אבל גם את הפנסיה מותר לו לעשות. מה מודל ההכנסות שלו? עמלות שהוא מקבל ממישהו שיווק לו את המוצר. סוכן שיווק פנסיוני, מתי אני אפגש איתו? אם עשיתי את תרגיל השימור לקוחות, מה הכוונה? יש לי 120,000 שקלים בגדיש, ואני עשיתי טעות קולוסלית, חתמתי להעביר את הכסף הזה לבית השקעות אחר, ילין לפידות, אלטשולר שחם, מיטב דש, לא משנה מי. תוך דקה וחצי אני אקבל טלפון מגדיש. איך עושים דבר כזה? יש לנו מערכת יחסים, כבר 10 שנים, איך אתה עוזב אותנו? מה קרה? מה לא בסדר במערכת היחסים? בואו נעשה איזשהו טיפול זוגי ונטפל בבעיה. ובדרך כלל הטיפול הזוגי הזה מסתיים בזה שנותנים לכם הנחה בדמי הניהול שבחיים לא הייתם מקבלים אותה משום סוכן ביטוח פנסיוני. זאת אומרת, מחלקות שימור הלקוחות, כמו גם בהוט וב-yes ובכל מקום אחר, הם הגורם הכי דומיננטי שמאפשר לנו באמת לקבל את התנאים המסחריים הכי טובים שיכולים להיות. דרך אגב, אנחנו שברנו שיא, אנחנו 23 אנשים על הקו. אז אלה הסוכנים. בצד השני יש יועצים, יש יועצים פנסיוני כמוני, שיכולים להיות טמבלים יותר או טמבלים פחות,
אבל הם מחויבים לאובייקטיביות מלאה ללקוח. בחוק זה מוגדר אפילו כ-best advice. ויש לנו את הבנקים, שאומנם מחזיקים ברישיון יועץ פנסיוני, אבל כמו שאמרתי, מכיוון שהם מקבלים עמלה, מבחינתי הם לא אובייקטיביים. על הנישה הזאת אתם תראו הרבה מאוד משווקי נתונים, שפשוט מתקשרים אליכם ומנסים להגיד לכם, תחתמו לי על נייר כזה, תחתמו לי על נייר אחר, אני אבדוק לכם את התיק ככה, אבדוק לכם את התיק אחרת, כשאין לכם הרבה מושג מה האג'נדה האמיתית שלהם, זאת אומרת, הם מתחבאים מאחורי כל מיני הצטלות כאלה ואחרות. אז זה העולם של האנשים שמסוגל לבוא ולעשות לכם שינויים בתוכניות הפנסיוניות שלכם. המתנה האחרונה שמדינת ישראל השאירה בהקשר הזה, זה בקרנות הפנסיה החדשות. אני מקבל ריבית מובטחת של 4.86, שזה המון. מי שהלכה לבדוק. למה? כי היא מובטחת. זה לא מניות שיכולות לעלות או לרדת, זה ריבית מובטחת, שאני מקבל על 30% מהחיסכון הפנסיוני שלי, אם אני עושה אותו בקרן פנסיה. אם אתה עושה מה? רמי, לא שמעת אותך. אני אומר, בקרן פנסיה זה המקום היחידי שאני אקבל את ה-30% אגרות חוב מיועדות, אם אני חוסך בקרן פנסיה. ותראו כמה שאלות כל אחד יכול להתלבט. קרן פנסיה או פוליסת ביטוח, מה עדיף? קרן השתלמות, באיזה מסלול השקעה, אצל איזה בית השקעות, באיזה דמי ניהול. ביטוח ריסק, איזה ביטוח ריסק לקנות, כמה? 500,000, 1,000,000, 2 מיליון. את מי לרשום בתור מוטב, את בן הזוג, את הילדים. האם כשאני לוקח הלוואה או משכנתה, האם אני גם אעשה על זה ביטוח? האם יש נכסים אחרים שאני אמור לקבל בהורשה כזו או אחרת, אני יכול להכניס אותם כבר לתוכנית הפנסיונית ולבנות עליהם במועדים כאלה ואחרים. זה יכול לחסוך לי הרבה כיסוי ביטוחים שאני לא אצטרך לקנות בשוטף. ביטוח רפואי וביטוח סיעודי, כמה לקנות? יש אנשים שמשלמים גם 600 שקלים לחודש על ביטוח רפואי פרטי, ויש אנשים שלא משלמים בכלל. מה עדיף לי בהקשרים האלה? אובדן כושר עבודה, לא פחות חשוב. מי שהיה שכיר, יש לו גם אפשרות לשים יד על כספי פיצויים, שהוא מחליף מעסיקים. אני נגד זה, מכיוון שזה חלק מהותי מהחיסכון הפנסיוני, והוא יהיה חסר לנו בעתיד. עוד פעם, תראו כמה מורכב העולם הזה, ובגלל המורכבות שלו, באמת אנשים הרבה פעמים מאבדים את הרצון להתעמק בו, ומפספסים כתוצאה מכך. רמי, אתה תדבר על כל הסוגיות שאמרת כרגע, או רק על העניין הפנסיוני? כן, אנחנו נגיע. גם על הביטוחים. אני בינתיים פותח וסוגר לאט לאט. אם אנחנו לוקחים מישהו שמתחיל לחסוך בגיל 40 עד גיל 67, 27 שנים, שזה פחות או יותר ממוצע תקופת החיסכון, אתן תראינה של הפקדה של 1,833 שקלים לחודש, נגיע לפנסיה של 4,820 שקלים לחודש. זה מייצג הפקדה לבן אדם שהרוויח 10,000 שקל לחודש. וזה לא בלי למשוך פיצויים, ובלי להפסיק, ובלי לקחת חל"תים, אלא הפקדה רציפה. אז תראו כמה קשה לחסוך לפנסיה, ואיך אני גם, השאלה אם זה יספיק לי, ואיך אני מגדיל את זה גם בעתיד, אבל זה איזושהי סימולציה כללית בשביל לתת לכם איזושהי אמת מידה לגבי כמה יקר לקנות פנסיה. אז יהיה חסר לי כסף בגיל פרישה, ואני צריך לראות איך אני מתארגן נכון ומושך מינימום, כולל גם, אם תחשבו על הקרן השתלמות, אם לא משכנו והפקדנו, יש לי עוד 3,000 ומשהו שקלים רק משם. זה סוגר לי את 10,000 שרציתי. לגבי הריבית, אז נורא קל לבוא ולהגיד, אני לא רוצה להתעסק עם שוק ההון, שם כולם גנבים, אני יכול להפסיד את כל הכסף שלי, יש מניות עולות, מניות קורסות, תספורות של כל מיני טייקונים, אבל תראו, בן אדם שחוסך 37 שנה ומפקיד את אותם 1,833 שקלים בחודש, ב-0% ריבית יגיע ל-805,000 שקלים, שזה 3,200 שקלים פנסיה. ב-4% ריבית, תראו מה זה, זה יותר מכפול בפנסיה. לא סתם תמיד דיברו על ריבית דריבית ככוח חזק מאוד שיכול לפעול נגדי או לטובתי. איפה אנחנו רואים אותו פועל נגדי? לקחתי משכנתה. שילמתי 3 שנים. אחרי 3 שנים אני רואה שאני עדיין חייב להם יותר ממה שהם נתנו לי.
שם הריבית דריבית עובדת נגדי. פה היא עובדת לטובתי, בחיסכון היא עובדת לטובתי. אז אני לא יכול לוותר על הריבית. תראו את שוק ההון הגדול בעולם, ארצות הברית, מ-1930 עד ימינו אנו, אתם רואות את הנפילות. הייתה נפילה כזאת כל הזמן, זה היה ב-2008, וזה היה ב-2011, וזה היה השנה. זה היה במרץ ירד, ובאפריל כבר עלה חזרה. זאת אומרת, בהקשר הזה אנחנו רואים ששוק ההון הוא תנודתי מאוד. אבל מי לא מפסיד? מי שמחכה, מי שלא לחוץ, מי שיש לו רזרבה כספית מספקת על מנת לא לממש. זאת אומרת, אם אני עכשיו דווקא באפריל פרשתי ואני חייב למשוך את הפנסיה מחר בבוקר, והשוק ירד ב-40%, איבדתי את הפנסיה שלי במינוס 40% לכל החיים. רמי, אבל איך אפשר להוציא פנסיה? אני חשבתי שאסור, כאילו אי אפשר להוציא אותה עד גיל הפרישה. לא, אבל אם את עכשיו בת 62, בדיוק באפריל, ובדיוק השוק ירד. את צודקת, אי אפשר למשוך את הפנסיה. אפשר לשלם מס ולמשוך, שזה לא רצוי. הכוונה שאם יש לי חסכונות אחרים שחסכתי, ואני יכולה להשתמש בהם בגיל 62, נגיד למשוך עוד ולא לפתוח את הפנסיה, לזה... בדיוק זו הרעיון. ברגע שאנחנו בונים את הדברים בצורה נכונה, אנחנו לא נהיה בלחץ בירידה ולא נממש במינוס. נחכה עד שיעלה. איך אנחנו יכולים לחכות עד שיעלה? והנה אתם תראו, בדיוק זה מה שקורה. וגם מה קורה לנו? אנחנו מממשים למטה וקונים עוד פעם למעלה. תראו כמה אנשים יצאו משוק ההון במרץ-אפריל וחזרו אליו עכשיו כשהשוק היום נמצא בשיא. אבל מה יקרה להם? עוד פעם הם יפסידו כשהוא ירד. אז איך אני מתגבר על כל העניין הזה, ואני לא מממן את כל אלה שתמיד קונים כשזה למטה ומוכרים כשזה למעלה, איך אני מתקן לעצמי את העניין הזה? אני הולך לשנת 200 לספירה. אתם יכולות לספר לי מי חי בציפורי בשנת 200 לספירה, ונתן לנו המלצות לחיי השקעה בריאים במאה ה-21. רבי יהודה הנשיא. יפה, אז רבי יהודה הנשיא היה יועץ פנסיוני גם, בין יתר הישגיו, והוא אמר, לעולם יש שליש אדם את מעותיו, שליש בקרקע, שליש בפרקמטיה ושליש תחת ידו. כתב לנו את זה. שליש בקרקע, חבר'ה, זה נדל"ן. פנסיה המגיעה מהשכרת נכס. שליש בפרקמטיה, השקעה, שוק ההון. ואם אנחנו נשקיע את כל הסיפור הזה בקרן השתלמות, אז אנחנו גם לא נשלם מס רווחי הון. ושליש תחת ידו זה פנסיה צמודה למדד. כסף שיהיה לי זמין בכל עת. זאת אומרת, מי שמאיתנו יצליח לבנות לעצמו רובד פנסיה ראשון בקרן פנסיה. לפי מה? לפי פנסיית מטרה. וזה עניין שאני נחשפתי אליו, אנחנו עובדים עם הרבה מאוד קיבוצים, ונחשפתי לזה שם. בקיבוץ, זה התחיל בקיבוץ השיתופי, לא חוסכים לפנסיה לפי הכנסה. חוסכים לפנסיה לפי פנסיית מטרה. כי אם אני שואל בן אדם שכיר, אתה מרוויח 10,000 שקלים, כמה אתה מקבל פנסיה? הוא יגיד לי, המעסיק מפקיד לי 2,000 שקלים לחודש לקרן פנסיה, ואם יש לי מזל, עוד 1,000 שקלים גם לקרן השתלמות, 3,000 שקלים לחודש. אם אני אשאל אותו כמה פנסיה תהיה לך, לרוב הוא לא יודע להגיד. מה שאני אומר, אתן צריכות לחסוך לפנסיית מטרה, זאת אומרת, לשבת עם בן בת הזוג בבית, ולהחליט באיזה גיל אתם רוצים לצאת לפנסיה, וכמה כסף אתם צריכים כל חודש. לצערי, אנשים לא עושים את הדבר הזה. ברגע שתעשו את זה, תוכלו לתכנן את הפרישה בצורה נכונה, ולהגיע לגיל שאתם עובדות כי אתן רוצות, לא כי אתן צריכות. אז יש תמיד איזשהו מספר קסם, כשאני שואל זוגות, כולם רוצים 20,000 שקלים לחודש. למה? לא יודע. אבל מה זה 20,000 שקלים? זה אומר קצת בית קפה, קצת מסעדה, בעזרת השם קצת חוץ לארץ, קצת לעזור לילדים. אין לי כבר משכנתה, אני כבר גר בבית משלי. אנחנו מדברים על, כמובן, אחרי גיל 60, גיל פרישה. אז אם אנחנו מדברים על זוג עם 20,000 שקלים רצון לפנסיית מטרה, אנחנו מורידים 5,000 שקל החוצה, שזה נקבל מביטוח לאומי, כל אחד 2,300 שקלים. גם חלילה אם בן הזוג לא מגיע לפרישה, אז יש קצבת שאירים
מביטוח לאומי שמפצה על החלק שלו בפנסיה החודשית שאני צריך לקבל, נשאר 15,000 שקלים. לוקח את בן הזוג, לוקח את הדוח השנתי של בן הזוג, לוקח את הדוחות השנתיים שלי, ורואה לאיזה פנסיה אנחנו נגיע. סליחה רגע, אפשר שאלה? בוודאי. אם הבנתי נכון, אתה ציינת מקודם שאם אנחנו נרוויח קרוב ל10,000 שקלים לקראת גיל פרישה, אז כל הסיפור של ביטוח לאומי לא יהיה תקף לגבינו. אם תמשיכו לקבל משכורת, לא פנסיה, פנסיה לא נחשבת. משכורת הכוונה. משכורת מיגיעה אישית, מעבודה. זאת אומרת, בפנסיה, אם אני ממשיכה לעבוד ועדיין מרוויחה סכום כזה, אז אני לא מקבלת את ה... נכון, מיגיעה אישית. לא מסחירות של דירה, לא מפנסיה, לא משום מקור אחר. תודה, תודה. כיף. אפשר גם שאלה? בוודאי. אתה מבטל או מנתק את הפנסיית מטרה מרמת ההשתכרות. אני לא כל כך ברור לי איך עושים את זה, כאילו, אתה צריך, הרי הבסיס כדי להפרשת הכספים לפנסיה זה יכול להיות השתכרות שלך, לא? תראי, למי שיש עודף, ויש כאלה שכבר יצא לי לעזור להם לצאת לפנסיה בגיל 50-55, כי הם חסכו מספיק כסף למטרה שלהם. אוקיי? כי אני רואה בזה יעד פנסיוני. למי שחסר, יש כלים פיננסיים שמאפשרים לסגור את הפערים. אנחנו נגיע לזה. יש למשל קופת גמל להשקעה. אני יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, חסר לי עכשיו, הסתכלתי עם בן הזוג שלי, אני רואה שאנחנו מגיעים ל12,000 שקלים פנסיה, חסר לנו 3 ל-15. איך אנחנו עושים את זה? אוקיי, נעשה הוראת קבע, 400 שקלים לחודש, לקופת גמל להשקעה, זה סוגר לנו את הפער של פנסיית המטרה שאנחנו רוצים. כל שנתיים נבדוק שאנחנו עדיין בקצב הנכון, שלא השתנה איזשהו משהו, שלא היה איזו ריבית חריגה. אם כל שנתיים נבדוק שזה נכון, נגיע באמת לפנסיית המטרה של 15,000 שקל פלוס 5 של ביטוח לאומי. זאת אומרת, הפנסיית המטרה זה משהו שדורש תחזוקה, זה כמו זוגיות. קרן פנסיה זה מערכת יחסים. ההפך, היא הרבה יותר יציבה גם מבן זוג, כי היא לכל החיים. בן זוג כבר, גם כן ראינו שלא כולם נמשכים עם אותו בן זוג שהתחילו איתו, אבל עם פנסיה זה אותו פנסיה. זה אפילו עוד יותר יציב. אז זה מערכת יחסים שצריך לטפח אותה, פעם בשנתיים לבדוק ולראות מה המצב, מה הייתה הריבית, לאן הגעתי, אם אני עדיין בקצב הפנסיוני שאני רוצה להגיע אליו. אז רובד הפנסיה הראשון ברמה משפחתית לפי פנסיית היעד שלנו. רמי, אני רוצה לשאול שאלה. כן. אני רוצה להכניס מבט מגדרי לשיח שלנו, ושבעצם הרבה פעמים כשאנחנו מחשבות קדימה, אנחנו מסתכלות על יחידה משפחתית, אנחנו מסתכלות עלינו עם בני הזוג, אנחנו יושבים ועושים את התוכנית הזאת יחד, וכשאנחנו יושבים פה במסגרת של מורות דרך עצמאיות, שגם אימהות, אז בעצם כשאנחנו מסתכלות על עצמנו, כשאנחנו מסתכלות בכללי על העולם הזה, לא כיחידה משפחתית, אז יש סיכוי שהעתיד יהיה הרבה יותר מורכב. אז האם תוכל להתייחס למציאות, אם אנחנו לא מסתכלים כיחידה משפחתית, איך אנחנו יכולות להבטיח את העתיד שלנו? את מדברת על איזון משאבים בין בני זוג, אם בני זוג לא ממשיכים אני בטוח לא במושג הזה, אבל אם ככה זה נקרא, אז אולי. רמי, היא מדברת על מה קורה, אם באמת האם יש דרך שאנחנו נסתכל על עצמנו בתור יחידה נפרדת, כדי לקלקל את המספרים הם שונים מאוד. אם בני הזוג הם עובדים בהייטק ומרוויחים ויש כרית ביטחון, והמספרים הם כאילו ממש עתיד נפלא ואפשר לחסוך ממש מעט, אז זה מאוד מאוד שונה אם התמונת מצב משתנה. אין בעיה, הנה, כל הנחות יסוד, למה אני מתכוון. קודם כל, לפי החוק במדינת ישראל, ברגע שבני זוג מתפצלים, יש מה שנקרא איזון משאבים. ורינת יכולה להרחיב יותר כעורכת דין, אבל אם אין הנחיה אחרת, שזה הסכם ממון שהוכן מראש בצורה כזו או אחרת, מחצית מהחיסכון הפנסיוני עובר אליי כבן הזוג. זאת אומרת, אנחנו עושים איזון. אם אני חסכתי רק 1,000 ובן זוגי חסך 10,000, ביחד חסכנו 11,000 לחלק ל2. אוקיי? לוקחים את כל הנכסים ומחלקים אותם מחדש.
זאת אומרת, למרות שכאילו, מדינת ישראל רואה אותי שותף ב-50% בכל חיסכון פנסיוני שיצר בן הזוג שלי, גם אם הוא הרוויח יותר, או גם אם הוא הרוויח פחות ממני. אלא אם כן, יש איזשהו הסדר אחר שנעשה, אבל זה ברירת המחדל בנושא הזה. כמובן שאני יכול לבוא ולהגיד, אני מטעמי שמרנות, לא מסתכל על בן הזוג, רק על עצמי. ואז אני אגיד, אוקיי, כמה אני רוצה, אני אגדיר לעצמי פנסיית מטרה אישית, ואז אני פשוט לא לוקח את הצד השני. יקזז מאותה פנסיית מטרה אישית את 2,300 שקלים ביטוח לאומי שמגיעים לי, ואז יראה כמה חסר לי, ואני אחסוך לשם. אותו חישוב בדיוק, רק בלי לקחת בחשבון את הצד השני. זה חישוב יותר שמרני, ומן הסתם שם, ההשלמה שאני צריך לעשות תהיה יותר גדולה, כי אני מסתכל על בן אדם אחד ולא על זוג. בוא נשאל שאלה כואבת, ואם חלילה נפרדים מכל סיבה שהיא. אז כמו שאמרתי, יש איזון משאבים, ואני אקבל 50% מהנכס הפנסיוני שיצר בן הזוג. רמי, אם לא מדובר בפרידה, אלא בתמותה מוקדמת, חלילה. תמותה מוקדמת, גם אין בעיה. ביטוח לאומי נותן לי קצבת שאירים במיידי, ואני מקבל גם את הכיסוי הביטוחי שבן הזוג יצר. אותה קצבת שאירים אם הייתה לו קרן פנסיה, או אותו סכום ביטוח וחיסכון אם היה לו ביטוח מנהלים. מה שהיה רשום שם כ-40% ממה שהוא היה מקבל בפנסיה, פשוט עובר אוטומטית נכון, כבר במיידי. זאת אומרת, אני עושה קש מיידי על הזכויות, אני לא צריך לחכות לגיל 67. מהבחינה הזאת, לצערי, אוקיי? אנשים שבן זוגם נפטר, מצבם הכלכלי הרבה יותר טוב מאשר אנשים שבן זוגם מתגרש מהם. לא מקבלים את השאירים כקצבה, אלא כסכום חד פעמי? שאירים זה קצבה חודשית, אוקיי. וביטוח זה סכום חד פעמי. בניסיון עם משפחות שאחד מבני המשפחה לא המשיך איתנו, אני חושב שקצבת השאירים היא הרבה יותר טובה לאדם, כי אתה לוקח אותו בשיא מצוקתו, ואתה אומר לו, עכשיו קח 1,000,000 שקלים ותסתדר. מה פתאום עכשיו הוא ייקח 1,000,000 שקלים להסתדר? בחיים הוא לא עשה את זה קודם. אבל אם אתה אומר לו, עכשיו יש לך 12,000 שקלים לחודש עד אחרון ימיך, זה כבר דבר שבן אדם יודע להסתדר איתו. לכן אני אישית חושב, מניסיון גם מה שאני ראיתי, קצבת שאירים היא הרבה יותר חשובה ומרגיעה בן זוג שהבן זוג שלו לא ממשיך איתנו, מאשר סכום ביטוח חד פעמי. אפשר שאלה בתור מישהי שבן זוגה עזב את העולם? קצבת שאירים, עד איזה שלב אני מקבלת? כל החיים. עד גיל 21 של הילדים יש תוספת. עד גיל 21 של הילדים יש תוספת לילדים, אחרי גיל 21 של הילדים זה נשארת רק קצבת הבסיס. הבנתי. וכל מה שקשור לכיסויי פנסיה שלו, זאת אומרת, זה מה שאני מקבלת כרגע מחברות ביטוח למיניהם? כאילו מגדל, כאילו... תלוי איפה החיסכון. אם זה פוליסות ביטוח, אז... אבל תכלס כאילו ההפרשה שלו נפסקה. אז כאילו איזה כיסוי אני מקבלת? אם זה קרן פנסיה, אז החיסכון נמחק, ובמקומו יש קצבת שאירים. אם זה חברת ביטוח, זה משולב. אז צריך לראות איזה מוצר פנסיוני היה לו. הבנתי, אוקיי. תודה. בכיף. הרובד הפנסיה השני הוא השקעה בשוק ההון, וכמו שאמרתי, עדיף דרך קרן ההשתלמות. זאת אומרת, אם אני אשכיל לא למשוך את קרן ההשתלמות ושם, אני יכול להתפרע בשוק ההון, כמו שאמרנו. למה? מכיוון שגם אם ירד, אני אחכה שיעלה. אז יש לי את הפנסיה שאני צריך אותה, וזה הרובד שאני חי ממנו, וכל שנה אני אראה כמה הייתה הריבית, אני אגלה רק את הריבית כל שנה, וזה יהיה השומנים שלי, לבילויים של השנה הבאה. ואז אני יוצר לעצמי איזון, שגם אם למשל, כמו שמישהי אמרה מקודם, בתבונה רבה, בדיוק עכשיו באתי לפרוש, ואני בת 62, אבל לא, השוק ירד, אין בעיה. אני בינתיים יכולה לחיות מהחסכונות הנוספים שיש לי בקרן ההשתלמות, ואני אקח את הפנסיה בטיימינג שמתאים לי. ואל תרביצו לי, אבל מי שמסוגלת לייצר גם עוד דירה שהיא לא גרה בה, ואז יש לי גם שכירות מדירה, גם את שוק ההון וגם את הפנסיה, היא תהיה פנסיונרית מאושרת. כי אז יש לה פיזור סיכונים, ולא משנה מה יקרה, יש לה איזון בין המקורות הפנסיונים השונים. אני יכול להגיד לכם שאני יושב עם אנשים בני 90 בבית אבות,
שיש להם הרבה מאוד כסף, אבל הן לא כל הזמן בלחץ, כי הן לא יודעות מה יהיה מחר בבוקר. אולי ירד, אולי יעלה, אולי הקלטי תגנוב לי את הכסף, אני לא יודע מה יהיה. אני כבר לא כמו שהייתי פעם. מצד שני, פנסיה חודשית, אף אחד לא יכול לקחת לי. לכן, על מנת להיות גם רגועים בפנסיה, ובאמת לעשות דברים שכל החיים רצינו לעשות, בהנחה שאנחנו רוצים לעשות עוד דברים חוץ מאשר להיות מורות דרך, אז זה הדרך של רבי יהודה הנשיא, עם ההמלצה שלו, במשנה, שמאפשרת לי להגיע לשם. פיזור סיכונים. רמי, כן. סליחה. לא, תחליט את השנייה. לגבי הרובד השלישי שאמרת שכר דירה בתור השקעה נוספת, אתה מחשיב באותו רובד שכר דירה או קופת גמל להשקעה, או כל השקעה שממשיכה להניב לי בנפרד מהפנסיה והקרן השתלמות, או ששכר דירה מבחינתך זה משהו מומלץ כי הוא נפרד לחלוטין? כי הוא נפרד לחלוטין, אכן, מכיוון שאני אומר, מכיוון שאף אחד מאיתנו לא יודע מה יניב יום, ואני רוצה שיהיה לי עוגנים. אז מבחינתי, שכירות מדירה זה עוגן. אני לא יודע אם הדירות ימשיכו לעלות או ירדו, אבל אני רוצה שיהיה לי גם בתיק שלי, בתמהיל, גם את זה. על מנת להפוך את ההשקעה שלי שהיא יותר מפוזרת, יותר יציבה. למרות שיש יועצים שאומרים היום שקופות גמל להשקעה יותר משתלמות משכר דירה. נכון, אבל אם תהיה איזו קטסטרופה, אם אתם זוכרות את מרץ, שדיברו על זה שזהו, האחרון סוגר את האור וכל העולם הזה, לא יישאר מה שהיה. אבל הבית נשאר. גם אם טסלה ירדה ב-80% ממה שהייתה, הדירה נשארה, הנדל"ן נשאר, אנשים נולדים, אנשים עדיין רוצים לגור. אז הפיזור סיכונים הזה, אני חושב שהוא מאוד חשוב, ואני לא הייתי מוותר עליו. אני אישית מאוד מאמין בפיזור הסיכונים, ואני חושב שלשלב גם נדל"ן בתוך התמהיל, זה מאזן את התיק. כן, בדיוק, רציתי לשאול על הגמל, איפה הוא מגיע פה בכל הגמל להשקעה הוא נמצא ברובד השני, מעבר לקרן ההשתלמות. זאת אומרת, השקעה בשוק ההון, זה הרובד השני שלי. אז שם גם הגמל להשקעה. אומנם קרן ההשתלמות היא יותר פטורה ממס ממנו, אבל הוא גם כן חלק מהרובד הזה. או ברובד הראשון, למי שההפקדה הפנסיונית שלו לא מביאה אותו לפנסיית המטרה, הוא מוסיף אותה פה. אז זה או יהיה ברובד הראשון או ברובד השני. ברובד הראשון, כרובד חובה שמשלים לי לפנסיית המטרה שאני רוצה להגיע אליה, וברובד השני, למי ש... זה תמיד יותר טוב מאשר חיסכון בבנק, כי בחיסכון בבנק תמיד אני אשלם מס רווחי הון מיד. פה אני לא משלם בינתיים מס רווחי הון, ואני רואה מה קורה בסוף. רמי, סליחה, מה דעתך לגבי השקעה בשוק ההון, הרובד השני, אופציות אחרות של שוק ההון, כמו מניות, מטבע זר, כל דבר אחר? אין בעיה, אני אומר, תקני את זה דרך פה. אם תקני את זה באופן עצמאי, יש לך מס רווחי הון באופן מיידי. היום יש לך גם מסלולים שנקראים IRA, Individual Retirement Account, שבהם את יכולה לקבוע איזה מניה ספציפית, לא אם יהיה יותר מניות או פחות מניות, לא אם יהיה יותר מניות בארצות הברית או יותר מניות בישראל, לא אם זה יהיה אלטשולר שחם או מיטב דש, אלא אפילו להגיד איזה מניה ספציפית את רוצה שיקנו לך בתוך התיק. איך אתה ממליץ על זה כאופציה, על שוק המניות? תראי, השנה היא בעייתית. זאת אומרת, אם הייתם שואלות אותי בכל זמן נתון, הייתי אומר לכם, שימו 100% בשוק ההון, 5 שנים לפני הפרישה, בואו ניקח רוורס ונלך לצמוד מדד. ברובד הראשון. ברובד השני אין לי בעיה להמשיך, כי זה לא רובד שאני צריך אותו למחר בבוקר. היום המצב הוא ששוק ההון תפץ בצורה לטעמי לא הגיונית, ואין כל כך קשר בין הכלכלה הריאלית, מה שיש חיי היום-יום, לבין הכלכלה הפיננסית, מחירי המניות. השוק האמריקאי עבר את מה שהוא היה לפני הקורונה. עכשיו, כמה שאני אופטימי, אני אומר, מה יש היום בשוק ההון? מה יש היום בעולם שהוא יותר מאשר הוא היה לפני הקורונה? זאת אומרת, איך אתה היום במצב כלכלי כאילו יותר טוב ממה שהיית לפני? אז אומרים, כי כולם חושבים שהחיסון יעבוד, בסדר, בפברואר לא הייתי צריך חיסון, ועדיין השוק היה פחות ממה שהוא היום. דווקא השוק הישראלי הרבה יותר משקף את המציאות, מכיוון שהוא עדיין נמוך יותר מהשיא שהיה לפני הקורונה. אז לדעמי הוא יותר בריא.
לכן אני חושב שהשנה הזאת תהיה שנה נורא מבולבלת, אז לכן לא הייתי הולך היום ושם 100% במניות, לטעמי עוד פעם, מכיוון שאני חושב שהשוק גבוה מדי. רוב השוק זה ארצות הברית, כי 60% מההשקעות של קופות הגמל היום, אלא אם כן אני מגביל אותן, נעשות לא בארץ, אלא בעולם הרחב. אבל בעיקרון, בתקופות שגרה, או שאחרי שאנחנו נגמור את כל הטלטלה הזאת, אני בהחלט חושב שההשקעה מסיבית יותר בשוק ההון, כמו שראיתם, לאורך שנים, היא תמיד מחזירה את עצמה יותר מאשר אפיקים אחרים, ואם אני יוצא החוצה 5 שנים לפני, ועובר לצמוד מדד, למעשה ניצלתי את כל המומנטום של שוק ההון, ולקראת הפרישה הלכתי אחורה לצמוד המדד. חוק פנסיה חובה לשכירים, לא יודע כמה רלוונטי לגביכן, מי שעובדת גם כשכירה, חייבים להפקיד לפנסיה. זה הלך ועלה לאורך השנים, מ-2008, היום האחוזי הפקדה הם 6% פיצויים, 6.5% מעסיק ו6% עובד, וה2/3 הנוספים בפיצויים משלימים לי רק אם אני פוטרתי, לא אם אני התפטרתי. מה שיותר רלוונטי זה מ-2017, זה במסגרת תיקון 18 לחוק ההתייעלות הכלכלית, העצמאי גם חייב, בניגוד לעבר שהוא רק היה מקבל גזר, בצורה של הטבת מס אם הוא היה חוסך, היום הוא חייב לחסוך לעצמו לפנסיה, וקיימים 2 רבדים. עד מחצית השכר הממוצע במשק חובה להפקיד 4.45%, ובין מחצית השכר לשכר הממוצע במשק חובה 12.55%. זה יוצא 235 שקלים למי שמרוויחה 10,551 מחזור הכנסות, יוצא 235 שקלים לחודש הרובד הראשון, ו-662 שקלים לחודש הרובד השני. תשוונה את זה, את אותם 800, נניח 900 שקלים, תשוונה את ה-900 שקלים האלה למה לשכיר רגיל, אז על 10,000 שקל הוא היה מפקיד יחד עם המעסיק שלו 2,000 שקלים לקרן הפנסיה, שזה יותר מכפול, ועוד 1,000 שקלים לקרן השתלמות, פי 3. אתם רואות כמה העצמאים מכריחים אותו פחות, מאשר מכריחים את השכיר, ולצערי, זה הדבר הראשון שהעצמאי פוגע בו. אז תמיד הוא יגיד, אוקיי, אני אשים פחות, תמיד יש משהו אחר להוציא. לשכיר שלא שואלים אין ברירה. לעצמאי שיכול לבחור, אז הוא פוגע ראשון בהפקדה הפנסיונית. ופה מהי המלצתך המקצועית באמת? כי החיים... לחסוך לפי פנסיית המטרה שלי. אוקיי. לא לפי מה שמוכר לי במס. תכף נדבר מה מוכר לי במס. זה מה שמכריחים אותי, אבל יש גם הטבות מס שאני מקבל. אני מקבל מס... אתה מציע לחסוך הרבה יותר מהמינימום שנדרש מאיתנו? אני מציע לחסוך לפי פנסיית המטרה. קודם כל, לנצל במקסימום הטבות המס, היום אני יכול עד 211,000 שקל הכנסה שנתית, להפקיד 16.5%, שזה 34,848 בשנה, הרבה מעבר למה שחובה עליי, אני אקבל על זה הטבות מס. אז קודם כל, לנצל את הטבות המס. שזה הרבה אנשים לא עושים. זה לא סכום שהוא תלוי בהכנסה? 16.5 מההכנסה, ולא יותר מ-211,200 הכנסה. זאת אומרת, מי שמרוויחה יותר, אז אין לה כבר הטבת מס על הכנסה מעבר לזה. המקסימום שאני יכול להפקיד בשנה לקופות גמל, לקרנות פנסיה, הוא הסכום הזה, 34,848, ואני אקבל עליו הטבת מס. עמי, אבל נקריא שאלה מעולם המציאות שלי לפחות. אני מרגישה ש-18 פלוס 34 זה סכום ענק עבורי במהלך אפילו שנה רגילה, אז נגיד אני כן מצליחה להתמיד במקסימום של קרן השתלמות, ואני מבינה שמינימום לפנסיה זה ממש מעט. אז נגיד אם יש את הסכום, אז כאילו את כל הסכום להפקיד לפנסיה, או כן להשאיר סכום לקרן גמל או לעוד דברים. אני אומר, קודם כל, הקרן השתלמות, כמו שאמרת, שמה את התקרה שזה... כן, זה דבר ראשון, כן. הרובד השני זה קרן פנסיה, ורק אם סיימת להפקיד את קרן הפנסיה לפי הפנסיית מטרה שאת צריכה, ונשאר לך עודף, רק אז אני אעבור למוצר השקעה נוסף. כלומר,
אוקיי, ולא לחלק... אז תוכיח לנו שפנסיה זה שווה, כי ככה קצת התכתבנו בקבוצה, והגענו למסקנה קולקטיבית של אימהות מורות דרך, שאולי פנסיה זה פחות בטוח, ואז כדאי כאילו את המינימום, ואז... פנסיה זה הכי בטוח שיש. אני אגיד לך למה. פעם אחת הכיסוי הביטוחי שאני מקבל לאובדן כושר עבודה וגם לקצבת שאירים, זה בתעריף הכי זול שאפשר לקנות, כי בקרן הפנסיה, מעבר לדמי הניהול, אסור להם לגבות עלויות נוספות, זה צריך להיות בתעריף המינימלי. פעם שנייה, דמי הניהול בקרן הפנסיה הם הכי נמוכים מכל המוצרים הפנסיונים הנוספים. ופעם שלישית, יש לי על 30% מההשקעה ריבית של 4.86 פלוס מדד. אז גם דמי הניהול נמוכים, גם זה מכסה אותי לכיסוי ביטוחי חלילה, אם קורה לי משהו, וגם ההשקעה היא השקעה יותר בטוחה. אז מבחינתי זה המוצר האולטימטיבי, וגם יש לי הטבת מס, כשאני מפקיד את זה. מצד שני, רמי, לא אמרת מקודם שפנסיה היא מאז 95 למעשה, ידוע מה אנחנו נותנים, אבל לא ידוע מה נקבל. זה הרי תלוי... נכון, אבל זה הכי טוב שיש. את צודקת, הקרנות פנסיה ותיקות היו טובות יותר, אבל זה המוצר הכי טוב שיש לי כרגע, מכל המוצרים האחרים. כן. יש לי גם שאלה, היי. כן. לגבי הפנסיה, אז אני כמורה דרך, יש לי גם הפקדות מעסיק היו עד הקורונה, וגם אני מפקידה לעצמי איזה סכום כל חודש, ובסוף השנה עושה עוד הפקדה כדי להגיע למינימום פנסיה שצריך, כי יש לי עוד אפיקי חיסכון. אבל השנה הגיע איזה מכתב, שכאילו אומר שבגלל שאין הפקדות מעסיק, יש משהו עם הביטוח, ואם אני רוצה שישמר לי אותו ביטוח, אז אני צריכה, בדקתי את זה, זה היה לשים 18,000 שקל בפנסיה השנה, בשביל שישמר לי אותו ביטוח של המעסיק, או שמקזזים לי כל חודש איזה סכום, ולא, הלכתי לאיבוד עם הדבר הזה בין יש ריסק זמני, מכיוון שקרן הפנסיה מכסה אותך גם על ביטוח, אובדן כושר עבודה וקצבת שאירים, ומכיוון שכשאין מפקדת מעסיק, לכאורה, הכיסוי הזה מסתיים, מציעים לך או להשתמש בחיסכון הצבור ולשלם, זה לא יוצא סכומים גדולים, זה יוצא... זה יוצא 150 שקל לחודש. 150 שקלים לחודש, יפה. אז מציעים לך לשלם 150 שקלים לחודש ולהמשיך את הכיסוי לנכות ולשאירים באופן מלא, כאילו המשכת לעבוד כמו שעבדת מקודם. עד 2 אפשר להמשיך את הכיסוי של הריסק הזמני הזה, או לחליפין מציעים לך לנצל את החיסכון הצבור בקרן, ולממן מתוכו את הריסק הזה, אם את לא יכולה לבצע את ההפקדה בשוטף. לחליפין מציעים לך לשלם את הכל. זאת אומרת, את כל מה שהמעסיק שילם, את יכולה גם לשלם, ואז לכאורה לא קרה שום דבר, וכאילו לא יצאת מחל"ת. זאת אומרת, אני יכול לשלם את כל הסכום, מה שהמעסיק ואני שילמנו ביחד, אני יכול לשלם רק את עלות הביטוח, אותם 150 שקלים, או אני יכול לבקש מהם להוריד את ה-150 שקלים לחודש מהחיסכון הצבור שלי. כל אחד מהדרכים האלה אמורה לשמר אותי לפחות עם כיסוי ביטוחי, אם לא גם עם החיסכון הפנסיוני הלאה. אז אתה אומר שבכל מקרה צריך לטפל בזה, כדי שהכיסוי הביטוחי יישאר. נכון, חשוב מאוד. חשוב מאוד, כי תחשבו, גם אם אני מפסיק את הכיסוי הביטוחי, מעבר לזה שאני מפסיק להיות מבוטח, כשאני ארצה כיסוי זה עוד פעם חיתום רפואי. חלקנו לא הופכים להיות בריאים יותר משנה לשנה, אז אם אני עושה את זה, אז למעשה אני אצטרך עוד פעם הצהרת בריאות, או עוד פעם 5 שנים הכשרה בקרן פנסיה, או עוד פעם, אז אני מעדיף שלא. מעדיף לשמר את הכיסוי ולא להיכנס עוד פעם להצהרות בריאות כאלה. גם אם זה עולה לי עכשיו 1,200 שקל או 1,500 שקל בשנה, זה שווה לי את זה כרגע. שווה לי את זה, כי זה גם, אני ממשיך להיות מבוטח באותה שנה. ולהבנתי, גם ברגע שיש שוב הפקדות מעסיק, זה אוטומטית אמור לי, כאילו... בול, נכון? אמת ויציב. אמת ויציב. אוקיי, תודה. רמי, אם אפשר עוד שאלה לגבי באמת העניין הזה של שכירים ועצמאים, היינו שכירות בעבר, הפכנו לעצמאיות, הופקדו לנו כספי פנסיה, מה קורה עכשיו עם הכספים האלה, שכבר אין הפקדות של מעסיק? נניח אני חושב שהכי טוב לנייד הכל לאותה קרן פנסיה, שאני מאמין בה, לנייד את כל הכספים לקופה אחת, על מנת שיהיה לי צבירה גדולה באותו מקום, זה גם יאפשר לי לקבל תנאים מסחריים יותר טובים מהגוף שמנהל לי את הכספים, ולבנות שם את הפנסיה העתידית שלי.
היי, אני יכולה להתפרץ עם שאלה בדיוק לזה? כן. אז, אתה יודע, אז איך אני מגלה בעצם איפה כל הכספים שלי מפוזרים מעבודות עבר? האם יש איזושהי תוכנה, דרך, קסם? כן היו לי הפקדות לפנסיה שלי ושל מעסיק במקומות עבודה אחרים. איפה אני מוצאת את זה? ורגע, ואני ככה, אם אני כבר פה, אז אני כבר אשאל שאלה שנייה. אני משלמת כל חודש על אובדן כושר עבודה. זה חלק מאיזשהו ביטוח פנסיוני או שזה בפני עצמו? אז השאלה הראשונה, הייתה לנו מפקחת על הביטוח, שיזמה דבר שנקרא מסלקה פנסיונית, עשו את זה עם חברה שנקראת נס טכנולוגיות. מה שכן, תיזהרי, כשאת כותבת מסלקה פנסיונית, השלושה הראשונים זה בדרך כלל כל מיני סוכני ביטוח, שאת ככה איכשהו מגיעה לאתר שלהם ומתלבשים עלייך, אז תחפשי את המסלקה הפנסיונית האמיתית. אז יש לך עד הפרסומות של גוגל, רק להיכנס לראות את הנכון. את משלמת להם משהו כמו 20 שקלים, והם עושים לך פישינג. הם פונים לכל הגופים השונים, ומביאים לך את כל המידע. כמה כסף חסכת, מה דמי הניהול, מה הכיסוי הביטוחי, מה מסלול ההשקעה, הכל. פשוט מדהים. זה לא היה עד לפני 2-3, וזה פשוט עובד בצורה נפלאה. תגיד שוב בבקשה את השם של הדבר. המסלקה הפנסיונית. אני רוצה להוסיף משהו בקשר לזה. אתה ציינת את ההזהרה שאני נפלתי בה כבר. גם אני פניתי להר הביטוח בהמלצה, שאפשר למצוא באינטרנט את הר הביטוח כדי לחפש את זה, הר הכסף, אחד מהשניים האלה. יש הר הכסף, הר הביטוח ומסלקה פנסיונית. נכון, והבעיה היא שיש גם מתחזים לזה, אתרים מתחזים, כמו שציינת, 3 הראשונים, אני לא ידעתי את זה. ורציתי להזהיר את חברותיי, צריך להכניס כל מיני פרטים של מספר תעודת זהות ועוד כל מיני פרטים מאוד מאוד אישיים, ואחד מהם, שזה, אני חושבת, הנתון הכי מסוכן להכניס, זה את התאריך הנפקה של תעודת הזהות, נכון? נכון. ככה הם מזהים שזה באמת את. ככה המדינה, בכל האתרים שלה, דרך אגב, זה הדרך של המדינה לזהות או מספר כרטיס אשראי, או תאריך מועד הנפקת תעודת זהות, זה הדרך של המדינה לזהות שמדובר בי. כן, בתנאי שאתה באמת מגיע למדינה ולא לאיזה אתר מתחזה, שקצת קשה לדעת את זה. אז זהו, אז אני פשוט קיבלתי על הראש מהסוכן ביטוח שלי על זה שנתתי תאריך ההנפקה של התעודת זהות, כי אז זה ממש נותן יד לכל מיני פורצים להגיע לכל מיני נתונים מאוד רגישים ואישיים שלכם. אז תשימו לב לזה מאוד מאוד. זהו. אני רציתי לשאול, שומעים אותי? כן, כן. אוקיי, קודם כל, כתבתי את המסלקה הפנסיונית והגעתי לאתר של גוב, זאת אומרת של הממשלה. זה המקום שבו צריך לחפש? נכון. זה האתר הרשמי כן, שבו... אם אני בממשלתי, אז אני במקום הנכון. אוקיי, אוקיי. והשאלה השנייה, עלה בדיון שהיה בקבוצה טענות נגד השקעה בקרן פנסיה, בגלל זה שכל הזמן משנים את גיל הפרישה, ובגלל כל מיני תספורות שעושים לטייקונים על חשבון הציבור, והרבה חוששות לשים שם את הכסף. אז מה הדעה שלך לדבר הזה? אז קודם כל, העניין של שינוי גיל פרישה לא רלוונטי, הוא רלוונטי לקרנות פנסיה ותיקות ולביטוח לאומי. מכיוון שבקרנות החדשות זה משהו שהוא מותאם לי אישית. אם אני אפרוש ואני יכול לקבל פנסיה החל מגיל 60, הפנסיה תהיה נמוכה יותר. אם זה יהיה בגיל מאוחר, אז היא תהיה גבוהה יותר. אני מחליט לפי הגיל פרישה ולפי פנסיית המטרה. יכול להיות שאני אסתכל ואני אראה שלפנסיה שאני רוצה, רק בגיל 68 אני אגיע. אז אני אמשוך אותה בגיל 68 אם אין לי ברירה. אז זה לא רלוונטי להקשר הזה, ולגבי הטייקונים והתספורות זה זניח. מכיוון שהחשיפה של קרנות הפנסיה לאותם טייקונים היא מינורית. זה פרומילים של אחוזים, כי התיק השקעות הוא מאוד מבוזר. אז בהקשר הזה גם פה אין לנו חשש. לא רק זה, זה גם האפיק היחידי ש30% מובטח לי על ידי המדינה בריבית של 4.86, שזה המון. לא יודע אם יצא לכם ללכת לבנק לבקש ריבית על חיסכון, אם תקבלו 0.5% תגידו תודה. ופה אנחנו מדברים על 4.86 פלוס מדד. תודה. רמי, אני רוצה גם לחדד את השאלה של דפנה, כי זה משהו שנוגע לי אישית. אני היום בת 51,
הייתה לי, ועוד לא, אין לי שום פנסיה משום מקום קודם, לא מהעבר, לא, אין לי פנסיה, עד היום מעולם לא הייתה לי פנסיה, כלומר, היום אני צריכה להתחיל עם זה ממש עכשיו. דיברתי עם חבר בן גילי, עלתה באמת הסוגיה, כמו שדפנה אמרה, אמר לי החבר, תקשיב, אני מכל האפשרויות פנסיה שאני רואה לנכון כרגע, מהשלב הזה של חיי, נראה לי הרבה יותר משתלם לשלם את הקנס השנתי של 500 שקל, מאשר לזרוק כסף לפנסיה. מה דעתך על זה? במקום לשלם 500, תשלמי כבר את ה-850, אז קודם כל חסכת 850. זה יותר טוב מאשר 500 לזרוק. גם על ה-850 תקבלי הטבת מס. אני בהחלט לא מסכים עם ההמלצה הזאת. גם אם תחסכי מעט, נניח רק את ה-800, במשך שנה יהיה לך 10,000 שקל. במשך 10 שנים יהיה לך עם הריבית 120,000 שקלים. בגיל 62 יהיה לך 120,000-130,000 שקלים. אז זה לא מטורף, זה לא המון כסף, אבל במקום זה היא משלמת 50,000 שקלים מס. מה עשינו בזה? לא, אבל את הסכום הזה שאני אצליח לחסוך, אם אני אצליח לחסוך, אני אקבל את זה הרי רק באופן תקציבי כל חודש, ולך תדע. אז למי שיש פנסיה פחות מפנסיית מינימום של 500 שקלים, יכול למשוך את זה גם בפטור ממס, אני מקווה שיהיה לך יותר, תלוי כמה תחסכי. תגיד את זה שוב, רמי, אתה יכול לחזור על זה? למי שמה? מה היא אומרת לנו? במקום לחסוך 120,000 שקלים, אני מעדיפה לשלם קנס של 50,000 שקלים. אז אני אומר, 50,000 שקלים קנס ילך לאיבוד. ה-120,000 שקלים כסף, זה פחות זה שלי. עכשיו, גם את ה-120,000 שקלים שחסכתי, אני אוכל להמיר אותם בפנסיה, גם אם אני החליט לשלם מס ולמשוך אותם... אז ההצעה שלך היא יותר... אתה לא שומע? הקנס הוא 500 שקלים בשנה, לא בחודש, לא על כל חודש שלא יפרשת פנסיה מינימום. סליחה, את צודקת. אז 5,000 שקלים, ואז היא צריכה לחשוב, אם יש אפיק השקעה, בואי תרוויח. גם את ה-5,000 שקלים שהיא משלמת במשך השנים. ועוד, אז אולי זה שווה, אבל פה אנחנו פועלים אותו. נכון, אבל מה שאני אומר זה, מי שתגיע... יש מישהי שהרמקול שלה עושה... נראה לי מורן. אני? אוי ואבוי, סליחה. לגבי העניין של פנסיה, מי שתצבור פנסיה נמוכה מפנסיית מינימום שקבע המחוקק של כ-500 שקלים פנסיה, שזה משהו כמו 100,000 שקלים, יכולה למשוך את זה גם בפטור ממס, והיא לא חייבת למשוך את זה כפנסיה בגיל 62. אז זה אחד. 2, יש לי הטבת מס גם כשאני מפקיד, אני אשלם פחות מס הכנסה. אז, וחבר'ה, אבל אני מקבע את עצמי לחיי עוני בפנסיה. כי למעשה, אם אני לא אחסוך, אז אני אגמור רק עם ה-2,300 של ביטוח לאומי. אבל מה לגבי הטענה של, בהמשך למה שאלונה אומרת, אם חס ושלום היא לא תחיה עד גיל מאוחר, היא רק עד גיל 60 ומשהו. אז בעצם שיש לי מוטבים. המשפחה תקבל את הכסף. המוטבים שלי יקבלו את הכסף. איך המשפחה תקבל את הכסף גם הקצבה חודשית, או היא יכולה למשוך את כל הסכום? אם זה בן זוג, אז זה בהקצבה חודשית, ואם אין בן זוג וילדים, אז זה מוטבים. והילדים מקבלים את כל הסכום שנאגר ונחסך? בהנחה שאין בן זוג שמקבל שארים, אז הילדים יקבלו את כל הסכום כמוטבים. רמי, אתה לא ענית על השאלה השנייה, שאלתי אם אני משלמת אובדן כושר עבודה כל חודש, האם זה חלק מאיזשהו ביטוח פנסיוני, או שהוא בפני עצמו, אני כאילו מרגישה שאני מייצגת פה את חסרות הידע הלא חוסכות, בונות על הקנס של ה-500 שקל, ולחלוטין מתעלמות מכל הנושא הזה עד היום, ואני כאילו ממש מרגישה עבודה בתוך הדבר הזה, זאת אומרת, האם באמת משתלם לי בסופו של דבר לחסוך כאילו את הכלום שנים שנשאר לי עד הפנסיה, שלא באמת תהיה פנסיה ואני פשוט אמשיך לעבוד לנצח, או ש... קודם כל, גם אם תבאים אז נניח שאין לנו הרבה זמן, נניח שהתחלנו לחסוך בגיל מאוחר, אז אנחנו נדחה את הפרישה. אז אני אמשוך את הפנסיה לא ב-62, ב-62 אני אקבל את הביטוח הלאומי אולי, תלוי בהכנסות הנוספות שהיו לי, ואת הפנסיה אני אמשוך בגיל 70, 75, 80, לא משנה, יש כאלה שעובדים עד גילאים מאוחרים. זאת אומרת, אני יכול לתכנן, כשאני מדבר על פנסיית מטרה, אז אם אין לי ברירה, אז אני אעבוד יותר שנים. אז אני יכול לשחק עם זה. לגבי אובדן כושר עבודה, אני יכול לקנות אותו במסגרת חברת ביטוח.
ואז העלות שלו בדרך כלל יקרה יותר, ואני יכול לקנות אותו במסגרת קרן פנסיה, ואז העלות שלו נמוכה יותר. השאלה באיזה מסגרת את רוכשת את האובדן כושר עבודה, במסגרת פרטית, שזה חברת ביטוח, ואז גם הפרמיה מתייקרת כל שנה, בהתאם לגיל, בדרך כלל זה גם יקר יותר. אני מעדיף לקנות את זה דרך קרן הפנסיה, כמה זה זול יותר. רמי, שאלה, יש את שי, שבטח כולנו מכירים אותו, שפעם עשיתי אצלו, ומשהו שאני ממשיכה לעשות, אובדן כושר עבודה מקצועי, שמשהו הסביר, שאז אי אפשר לשלוח אותי להיות קופאית, אלא זה כאילו קצבה, שאם אני לא יכולה לעבוד במקצוע שלי. כמורה דרך. כמורה דרך. אז זה מה שאתה מתכוון לקנות את זה בנפרד? זה לקנות בנפרד, מה שכן, אני חושב שאת מתכוונת לפוליסת תאונות אישיות, ולא לאובדן כושר עבודה, ששם היא משלמת רק 2 ראשונות, ולא עד גיל פרישה. מוכר אותם בשתיים נפרדות. מה זה? יש פוליסה לאובדן כושר עבודה שהיא סטנד אלון, שאני יכול לקנות אותה עד גיל פרישה, והיא גם ממחלה וגם מתאונה, ויש פוליסות תאונות אישיות שמשמעותית זולות יותר, שמכסות רק מתאונה, ורק בשנתיים הראשונות לפגיעה. וגם, לדעתי זה מוגבל עד 4,000 שקל לחודש, ככה שאתם משלמים, תעשו חשבון אצל שי, אתם משלמות, לא יודעת כמה הוא לוקח, 400 שקל לשנה, אני כבר לא זוכר כמה הוא הציע לי, ובסופו של יום את מקבלת 4,000 שקל לחודש, ממוגבל לשנתיים. לדעתי זה לא כלכלי, עדיף שתחשכי את 4,000 שקל האלה. כל כיסוי ביטוחי שאתם יודעות להסתדר בלעדיו, חלילה אם הוא מתרחש, עדיף לא לקנות אותו. בחברות הביטוח זה מקום למטרת רווח, זאת אומרת, אני אקנה רק מה שאני לא יכול להתמודד איתו כלכלית. מה שאני מסוגל להתמודד, אירועים שאני יכול להתמודד איתם כלכלית, אני עדיף להתמודד איתם כלכלית ולא לקנות להם כיסוי ביטוחי. אני אקנה כיסוי ביטוחי לדברים שהם גדולים עליי. אז אתה לא ממליץ, גם לי יש אצל אורלי ביטוח תאונות אישיות, כולל פיצוי בגין אובדן כושר עבודה כתוצאה מתאונה. אתה לא ממליץ, זה עולה לי איזה 80 שקל לחודש, משהו כזה. בעיקרון, מכיוון שהפיצוי שאתה אמורה לקבל הוא זניח יחסית, ויש לך אותו גם אלטרנטיבה מביטוח לאומי, כי אם הייתה לך תאונה, את יכולה לקנות לביטוח לאומי, לביטוח תאונות ל3 חודשים ראשונים. יש אלטרנטיבה ביטוחית גם לדברים כאלה. אז מה שאני יכול להסתדר בלעדיו, כולל תאונות אישיות, בעיקרון אני לא בעד ביטוחי תאונות אישיות. אבל הקרן הפנסיה לא מתחת את זה, התאונות אישיות. קרן הפנסיה מכסה מכל סיבה שהיא, מתאונה או ממחלה. תאונות אישיות מכסה רק מתאונה. רק 5% ממקרה אובדן כושר עבודה הם כתוצאה מתאונה. ויש גם מחלות. אז בגלל זה אני מעדיף את קרן הפנסיה, כי גם בקרן הפנסיה נשאר לי, כי זה לא רק ביטוח, זה גם חיסכון. כן. אז על פניו אני מעדיף את זה. אם יש לי אבל אובדן כושר עבודה, וקיבלתי משהו מסוים מינימלי על מחלה או פציעה מהפנסיה, האובדן כושר עבודה כביטוח פרטי יוסיף לי? בעיקרון, כל עוד לא עברת 75% מההכנסה שהייתה לך ערב האירוע, אז הוא מוסיף לך. אבל בקרן פנסיה זה ככל שאני אפריש כל חודש יותר לקרן פנסיה, ככה הפיתוח אובדן כושר עבודה יהיה גבוה. נכון, ויש לך אפשרות גם לבקש מסלול כיסוי גבוה יותר. זאת אומרת, כשאני מפקיד, אני יכול לבקש להגדיל את הכיסוי הביטוחי או להקטין אותו. יש אפשרות גם לבסט את זה דרך שם. זה לא חבילה אחת. אני יכול על אותה הפקדה של 1,000 שקלים להגדיל או להקטין את הכיסוי הביטוחי. אז נגיד באורלי, אני מבקש למקסם אותו. הם מחייבים את המבוטחים בעצם לבטח גם בתאונות אישיות, זאת אומרת, זה היה משהו שבא יחד עם הפוליסה, ובאמת, כמו שאינה אמרה, הטענה שלהם זה שזה מכוון לעבודתי כמורה דרך, ובפנסיה זה כללי. זאת אומרת, שהם יכולים להגיד, אוקיי, את לא יכולה יותר לעבוד כמורה דרך, בואי תעבדי במשרד. תראי, בקרן הפנסיה אומר לך, אם אתה לא מסוגל לעסוק בעיסוק שלך, או בעיסוק סביר אחר, בהתאם להשכלתך, הכשרתך או ניסיונך. הוא לא אומר לא מסוגל להיות מורה דרך. יש בקרנות פנסיה, אני יכול להוסיף כסף, ולקנות מטריה עיסוקית בקרן הפנסיה. עכשיו, הדוגמה הקלאסית היא רופא מנתח. רופא מנתח במקרה הזה של אבית ביד, הוא באובדן כושר עבודה. רופא כללי לא באובדן כושר עבודה. זאת
זאת אומרת, רופא מנתח כדאי לו לקנות הגדרה עיסוקית, רופא כללי לא צריך את ההגדרה העיסוקית, זה לא יעזור לו. אז אנחנו גם פה צריכים לחשוב עד כמה אני צריך את ההגדרה העיסוקית בעיסוק שלי. מורה דרך, אני מסכים שההגדרה העיסוקית היא מאוד חשובה, מכיוון שהוא צריך להתנייע, צריך להתנייד, צריך לדבר, צריך להסתובב. זה משהו באמת שההגדרה העיסוקית היא חשובה. אבל שימו לב, חברת הביטוח צריכה להוכיח שאני לא יכול לעסוק בעיסוק סביר אחר, בהתאם להכשרתי, ניסיוני ומקצועי. אז בואו נחשוב מה המורה דרך יכול לעשות כן, שהוא מתאים. זה לא פקידה בסופר, זה לא מתאים. זה צריך להיות משהו שהוא מתאים למה שעשיתי קודם. אז גם זה צריך לקחת אותו בחשבון. זה לא, יש פה הרבה אפור. אובדן כושר עבודה זה התחום הכי אפור שיש. רופא תעסוקתי אחד יגיד שהוא באובדן כושר עבודה, אחר יגיד שהוא רק ב-70% אובדן כושר עבודה, השלישי יגיד שהוא יכול לעבוד. מקרה מוות זה שחור לבן, זה קל, אבל אובדן כושר עבודה זה אחד הסעיפים עם הכי הרבה תביעות בבית משפט, מכיוון שגם כל הקטע של להגדיר אם הבן אדם מסוגל או לא מסוגל, הוא יותר גמיש. ואל תשכחו שיש לכם גם את הביטוח הלאומי, שאתם משלמות עליו. אז אם זה נגרם כתוצאה מתאונה בעבודה, פגיעה בעבודה מה שנקרא, ומורה דרך עצמאי הוא כמעט רוב הזמן שלו בעבודה, אז אני אקבל פיצוי מביטוח לאומי. ואם אני אקבל פיצוי מביטוח לאומי, זה יחסוך לי גם את הכאב ראש של הפנסיה, מכיוון שזה ממשיך לכל החיים, זה לא נגמר בגיל פרישה. אז לא לשכוח שיש לכם את הכיסוי גם משם. גם ל3 חודשים הראשונים בביטוח תאונות בביטוח לאומי, נגזר כמובן מההכנסה שדיווחתי, וגם מעבר לזה. וזה דבר שבדרך כלל אנחנו קצת מתבלבלים, אז רובד ראשון הוא ביטוח לאומי, הרובד השני הוא רובד של קרן הפנסיה או חברת הביטוח, ורק מעבר לזה אני רואה את הרובד של תאונות אישיות, כמובן רק למי שמרגיש צורך לעשות את זה. רמי, סליחה, אתה יכול להסביר איך בדיוק הקרן פנסיה מכסה לתאונות אישיות? באיזה... לא לתאונות אישיות. אם אני מקבל מכתב מרופא תעסוקתי שאני לא מסוגל לעבוד, אני פונה לקרן הפנסיה והיא מכסה אותי. איך היא מכסה? לפי איזה תגמול כספי? איך זה מחושב? לפי הפיצוי שאני רכשתי שם. וכמו שאמרתי, נניח שאני משלם 1,000 שקלים לחודש, אז אם אני שכיר, אז הם מתרגמים את ה1,000 שקלים למשכורת של 5,000. אבל אם אני עצמאי, אני יכול להגיד להם איך לחלק את זה. זאת אומרת, אני יכול למקסם את הכיסוי הביטוחי של 1,000 שקלים, כאילו זה 10,000 שקל שכר אפילו, ולא רק 5,000. אני רוצה להגדיל את הכיסוי הביטוחי. אז כשאני רוכש את קרן הפנסיה, אני יכול לבקש מאותו יועץ או משווק או סוכן שאני עובד איתו, להגדיל את הכיסוי הביטוחי למקסימום. כמובן שזה עולה לי כסף, אבל כמו שאמרנו, לקנות כיסוי ביטוחי בקרן הפנסיה זה הכי זול שרק אפשר. יש לך המלצות באמת? איך לעשות את הדבר הזה בצורה נכונה? אני אומר, כשאני פונה לקרן הפנסיה, אני אבקש מסלול שממקסם את השכר שמחשבים אותו. אז זה נקרא מסלול 10%. מה הכוונה? אני יכול לקחת את ה1,000 שקלים, לחלק ב-18.3%, ואז זה כאילו יוצא 5,000 שקל שכר, או אם אני עושה את זה מסלול 10%, זה על 1,000 שקלים יוצא 10,000 שקל שכר. זאת אומרת, אני מגדיל את הכיסוי הביטוחי בקרן הפנסיה. אז אם הבנתי אותך נכון, בתשלום של 1,000 שקל לחודש, במקרה של תאונה של אובדן כושר עבודה, קרן הפנסיה תשלם לי 10,000 שקל מדי חודש? 7,500, 75% זה המקסימום שאני יכול לקנות. אוקיי. יש לי עוד שאלה, אם אפשר. אני חושבת שלהרבה מאיתנו יש פנסיה בכל מיני חברות ביטוח. זאת אומרת, אני הייתי פעם בהראל, נתקעו לי שם איזה 30,000 שקל, עברתי למיטב דש, ולמרות שביקשתי שיאחדו, הם לא עשו את זה עד היום, ושם יש לי כספים אחרים. האם זה משנה אם הם ביחד או לא? תראי, בעיקרון, כשהם ביחד, עלות הכיסוי הביטוחי זולה יותר. למה כשהם ביחד עלות הכיסוי הביטוחי זולה יותר? מכיוון שקרות אירוע ביטוחי, אין לי ערך פדיון יותר, יש לי קצבה במקום. אז אין יותר, במקרה מוות, אז קצבת השאירים מחליפה את החיסכון.
לכן, קרן הפנסיה מתמחרת יותר בזול את הכיסוי הביטוחי. אז מי שמפחד במקרה מוות שרוצה שישאר גם וגם, ישאיר את הכספים בנפרד. מי שיגיד, אני רוצה לקנות את הכיסוי הביטוחי יותר בזול, זה מה שחשוב לי, ואין לי יותר מדי כספים, אז כדאי לרכז את הדברים במקום אחד, גם דמי הניהול, שישלם יהיו זולים יותר. כי בקרן פנסיה פעילה, אפשר לקבל הנחה על דמי ניהול, בקרן פנסיה לא פעילה, הם יותר קמצנים במתן הנחות. תודה. בנות, אנחנו 1.5 שעה לתוך העניין, ואם מישהי רוצה עוד שאלות אחרונות, אני אשמח. ורמי גם. כן, אני רוצה פה, אומר, כמה שפחות הצהרות בריאות, להקפיד על סעיפי מוטבים, קרנות השתלמות, לראות בהם אפיק השקעה לטווח ארוך, להיות בקשר כל הזמן עם הקופה, פעם בשנה, שנתיים, ולא לחשוב שאם אני לא... זה מערכת יחסים, צריך לטפח אותה. צבאה, החבר'ה צבאה... שנייה, קרן השתלמות, זה החלק החשוב. איך אני בוחרת, איך אני יודעת מה זה דמי ניהול הוגנים, איך אני עושה עליהם משא ומתן, ואיך אני יודעת לבחור לפי תשואה נכונה, זאת אומרת, לבן אדם מהשורה כמוני, שאני לא מבינה ולא יועצת, ואני גם לא כל כך סומכת על יועצים, כי אני לא מרגישה שהאינטרס שלהם הוא בי. איך אני בוחרת את בית ההשקעות זאת אומרת, מה יותר חשוב? התשואה של השנים אחורה, או הדמי ניהול? דמי ניהול שאת תקבלי היום יהיו בין 0.5 ל-0.8 מהצבירה בקרן השתלמות. 0.8 בגופים כמו ילין לפידות ואלטשולר שחם, שהם היו הכוכבים התורנים, ולכן הרבה מאוד אנשים באו אליהם, אז הם העלו לעצמם את דמי הניהול. 0.5 ואפילו אולי קצת פחות, אם במשא ומתן דרך מחלקות שימור לקוחות, כמו שתיארנו מקודם, זה אם אני הולך לגופים אחרים. זה מבחינת דמי ניהול. מבחינת מסלול השקעה, יש 3 אסטרטגיות שאני מכיר. אחד זה אסטרטגיית הכוכב התורן שאמרת, בגלל זה רוב הציבור היום הולך לאלטשולר שחם, בגלל התשואה הגבוהה יותר שהוא נתן. אופציה שנייה באה ואומרת מסלול פסיבי. מה זה מסלול פסיבי? בא ואומר, לא יהיה מישהו שיקנה וימכור מניות, אלא תיקים. זאת אומרת, אם אני מאמין בשוק האמריקאי, הקרן השתלמות שלי תהיה צמודה לתשואה של ה-S&P 500, שזה 500 מניות גדולות בארצות הברית. אם אני מאמין בשוק הישראלי, התשואה שלי תהיה צמודה לתל אביב 35 נניח, 35 המניות הגדולות בישראל. זאת אומרת, אני הולך על מדדים. אז אופציה אחת זה הכוכב, אופציה שנייה זה מדדים, אופציה שלישית באה ואומרת, עזוב, כולם שקרנים, כמו שאמרת, בוא נלך על דמי ניהול. בוא נראה מי נותן לי דמי ניהול יותר נמוכים, ואז מסלול ההשקעה אני קובע לפי טווח ההשקעה שלי. מקובל שאם טווח ההשקעה שלי הוא 5, 6, 7 שנים ויותר מזה, אני הולך על מסלול השקעה של יותר מניות. מדינת ישראל, מכיוון שרובנו הם אנשים פסיביים, שבוחרים שלא לבחור, כמו שאמרת, מתוך חוסר ידע, מסלול ברירת המחדל של ההשקעות היום במדינת ישראל הוא מסלול יעד לפרישה. מה זה מסלול יעד לפרישה? בא ואומר, ככל שאתה מתקרב לגיל פרישה, 62, אני מקטין את החשיפה לשוק ההון באופן מדורג, ככה כשאתה תגיע לגיל 62, לא תהיה לך חשיפה לשוק ההון. אז אמרנו, יש לי מסלול יעד לפרישה, יש לי מסלול שאומר, שים 100% מניות, ורק 5 שנים לפני תלך אחורה, ויש לי מסלול שבא ואומר, בוא נלך על הכוכב התורן, שזה דרך שרוב הציבור מתנהג לפיה נכון להיום. ובקרן פנסיה, מה נחשב דמי ניהול הוגנים מצבירה ומהפקדה? במקום 0.5%, 0.2, במקום 6% מהשוטף, 2%. אפשר גם פחות מ-0.2 ו-2, אבל רק אם יש לכם צבירות יותר גבוהות, מ-50-100,000 שקלים, אפשר להיכנס למשא ומתן ולרדת גם מתחת ל-0.2 ו-2. אבל 0.2 ו-2 בצבירות לא גבוהות נראה לי בהחלט סביר. אז עוד שאלה על הקרן פנסיה. כן. יש לי קרן פנסיה, איחדתי את כל הקרנות שלי, כי לי זה נכון, אבל יש לי, זאת אומרת, עשיתי את זה דרך איזה תוכן, אבל אני לא כך יודעת לקרוא את הדוח, זאת אומרת, היו פה דברים שהעלית במיוחד על הכיסוי הביטוחי.
זה משהו שכשאני מבקשת מקרן הפנסיה, בואו תשלחו לי את הפוליסה שלי, אני יכולה לקרוא אותו ולהבין, או שאני צריכה לעשות את זה בליווי מי שאיתו. את יכולה להיכנס היום באתר של כולם, באתרים עצמם, וגם יש את הסיסמה הזאת שהוא מזהה אותך דרך הטלפון הנייד, שזה מעולה, וכתוב, הכל כתוב, הוא כותב לך בדף הראשון, כמה את מכוסה לנכות, כמה לשארים, כמה כסף צבר, וכמה כסף הצבירה הזאת תיתן לך פנסיה בגיל פרישה, בלי הפקדות חדשות נוספות. מאוד מסודר היום. אוקיי, וגם המרכיב הביטוחי שמור? ודאי, הכל יהיה רשום לך שם. וממש בדף הראשון, לפני שאת צריכה להתעמק בתוך התוכנית. בסדר, תודה. חבר'ה, מי שלא אוהב את הבן זוג שלו, שלא יעשה צוואה הדדית, עדיף, מכיוון שאם אין צוואה, אני צריך לבקש מהילדים שלי רשות להישאר בבית. וזה לא רלוונטי, לא לעניין. אז אם עושים צוואה הדדית, שלך, שלי, שלי, שלך, וחייבים להשאיר לילדים. זה פותר את הבעיות האלה, לא יודע למי יצא לראות, זוג שלא עשה ואחד מבני הזוג נפטר, ואז הילדים צריכים לחתום ולהשאיר לאבא או לאמא להישאר בבית, ממש ממש לא לעניין ולא מתאים. כשאתם רוצים לבחור גורם מתווך, תסתכלו שיש לו אתר אינטרנט אישי מסודר, שיש לכם שיחה להיקף מוצרים מאוד גדול, וגם דמי ניהול. זה לא הדבר היחידי, אבל זה דבר באמת מרכזי בהקשר הזה. אני רוצה בן אדם שיפגוש אותי, יראה בעיניי אמין, איש מקצוע שמטפל בי, זה יכול להיות סוכן, זה יכול להיות משווק, זה יכול להיות בנק, זה יכול להיות הכל, רק אני צריך להבין מה היתרון והחסרון של כל אחד מהאנשים האלה, כמו שדיברנו. וזה לא מוצר חד פעמי, זה מוצר שאני ממשיך לחיות איתו ועם השירות שלו. לכן דמי ניהול זה חשוב, אבל זה לא חלק מהעניין, כי ראיתי גם אנשים שעשו איזושהי קבוצת רכישה, הלכו לפניקס נניח, קיבלו דמי ניהול טובים, ואין להם קשר עם מי שנתן להם את השירות. אז מאוד חשוב הגורם שאתם יכולים חלילה לפנות אליו גם בעת צרה, שיהיה לכם זמין ואמין. אנחנו התחלנו עם פה הדוב, ופה אני רוצה להראות לכם את מי זאת הגברת. אליסה. אליס. אליסה זה למישהו שקרא את זה בעברית. אליס, זה מי שקרא את זה באנגלית. אז היא הולכת לבייר, שמחה וטובת לב, ואז היא מגיעה לצומת, ימינה, שמאלה, לא יודעת מה היא תעשה. פוגשת יועץ. היועץ הזה יכול להיות משווק, יכול להיות יועץ, יכול להיות בנק, פוגשת יועץ. אומרת לו, לפנות ימינה או שמאלה. שזה יכול להיות לקנות ביטוח מדענים או קרן פנסיה, זה יכול להיות לקנות תאונות אישיות או לא לקנות, זה יכול להיות 1,001 שאלות שאנחנו דיברנו עליהן. ואז הוא אומר לה, לאן את רוצה להגיע? במקרה שלנו, לאיזה פנסיית מטרה את רוצה להגיע? למי את רוצה לבטח יותר במשפחה? אומרת לו, אליס לא יודעת. הוא אומר לה, אז מה זה משנה מה? ואז הוא מוכר לה את מה שבא לו למכור לאחי, ויש בזה עמלה יותר גבוהה. כל מה שאני בא להגיד זה, אתם צריכות לעשות שיעורי בית לעצמכם. כמה פנסיית מטרה אני רוצה, עם חישוב של בן זוג או בלי חישוב של בן זוג. כמה קצבת נכות אני רוצה שתהיה לי. איזה מסלול השקעה אני מוכנה לחשוף את הכספים שלי. איך אני רוצה לתכנן את המוטבים חלילה, ילד אחד שצריך אולי יותר, ילד אחד שצריך אולי פחות. שאלות האלה אתן צריכות להתמודד איתן ברמה האישית לפני שאתן מגיעות לשולחן להתווכח על הדמי ניהול או על המוצר. ואז לבוא לגורם אמין שאתם עובדות איתו וסומכות עליו, שיסייע לכם לבנות את המוצר שמתאים לכם הכי הרבה, ועם המוצר הזה גם להתקדם הלאה, וכל שנה, שנתיים לבדוק ולראות שהוא באמת מתקדם בקצב שתכננתם, לפי היעד שקיבלתם. דרך אגב, הספר האמיתי, מי שלא קרא מזמן מומלץ, גם על עולם מטורף, לואיס קארול שם בדוי של מתמטיקאי. אז אני צריך לראות איפה אני היום, ולאיפה אני רוצה להגיע, זה טעות, וזה רוב העצמאים. זאת אומרת, רוב העצמאים חיים, מתפרנסים, ולא חושבים מה יקרה בגיל 62, ואז הם מגיעים ל-2,300 שקלים של ביטוח לאומי. לצערי, לתכנן ולראות לאן אני רוצה להגיע, חשוב, חשוב. בכל תחומי החיים, אנחנו כרגע מדברים על הפנסיה, אבל חשוב שתהיה לכם תוכנית סדורה בכל אחד מהמצבים האלה. אז אתם יכולים להגיד, אוקיי, נחמד, העברנו את הבוקר ביחד, להמשיך לקטן סיפור
שכולם גנבים ורמאים בעולם הפנסיה והביטוח, או במקום זה, לבדוק, להתייעץ, להציב יעדים, להכין תוכנית, לקחת צעד ראשון קדימה, להתעלם מהמקטרגים, ולהמשיך לפסוע על מנת לא להגיע לפנסיה עם משהו שנראה טוב, אבל אין בו הרבה אוכל, לעומת ההוא שמגיע לפנסיה בצורה מסודרת. אז אני שמחתי להעביר איתכם את הבוקר. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנות, או ככה, או בבלוג, או איך שתרצו, או דרך רינת. וזה מבחינתי. איפה תהיה ההקלטה? אני אשלח לרינת את היוטיוב. אני עכשיו אעלה את זה ליוטיוב וישלח לרינת את ההקלטה. איך פונים אליך לייעוץ אישי, באופן פרטי? מי שרוצה מוזמן באמצעות אימייל או טלפון, ובשמחה. אני פרסמתי את הטלפון שלו, את האימייל ואת האוטליין שלו, ואת האתר שלו אני אשים עוד פעם. רמי, ממש תודה. תודה על הזמן, תודה על ההשקעה. חברות, כולם כתבו פה שהיה מאיר עיניים וסדור, ותודה רבה על ההשקעה. תודה רבה. המון תודה. כיף הכי גדול. ושנחזור לשגרה מבורכת של טיולים כמה שיותר מהר. אמן. אמן. תודה רבה. תודה רבה. ביי. תודה. ביי ביי. תודה רבה, ותודה רינת שארגנת. נכון. תודה לרמי על הכל ועל הנכונות. חברות להתראות ונתראה בשבילים.